תודה רבה שרון, תודה אורי, ערב טוב לכם ושבת שלום. זהו זה, כמעט תם הטקס. עוד מעט כל זה יהיה מאחורינו. כמה לכלוכים והשמצות וטינופת עפו פה בשבועות האחרונים. וכמה הבטחות שמענו במו אוזנינו. רק בשבוע האחרון קיבלנו הבטחות למלחמה בעזה, או מיגור הטרור שם והרתעת החמאס, תלוי מי מבטיח. הכרזה על סיפוח קרוב של בקעת הירדן, הקמת יישוב חדש, גם הבטחה לשינויים בסדרי עדיפויות, ועוד ועוד ועוד. כל כך הרבה הבטחות שעד שלפעמים אפשר להתמלא בתחושת גועל, כמו שצורכים הרבה מדי מתוק, אתם יודעים. אז זהו זה, מיום שלישי נוכל להיגמל ולראות שוב שהבטחות זה על הקרח, ומילה זו לא מילה. אז איך בכל זאת נבחר אם אנחנו לא כל כך מאמינים להם? האמת שבדרך כלל אנחנו בוחרים מהבטן או מהלב, פחות מהראש. אנחנו חשים הזדהות עם אנשים, פחות עם אידיאולוגיה, ותחושות הבטן שלנו כנראה יכריעו גם הפעם. לפעמים הבחירה היא בין רע לבין רע מאוד, ולא בין טוב לבין טוב מאוד. העיקר לא לשבת על הטריבונה ולצפות במחזה הזה, גם אם הוא לא כל כך נוח. נותנים לנו זכות, צריך להשתמש בה. אז שתהיה לנו הצבעה מוצלחת. עכשיו, כותרות השבוע. ארבעה ימים לבחירות. במערכת הביטחון מסתייגים מדברי נתניהו על מלחמה קרובה בעזה ואומרים, זו הצהרת בחירות. הישורת האחרונה של הקמפיינים, כחול לבן נגד העבודה והמחנה הדמוקרטי, הליכוד נגד עוצמה יהודית. ברור מעל לכל ספק שעוצמה לא עוברת את אחוז החסימה. גבי אשכנזי בריאיון באולפן מביע חשש מאלימות ביום הבחירות. אני חושש מאוד שהתסריט הזה, התרחיש הזה הוא אפשרי. תוהר הפתק. בסוף בחירות זה פתק על שיפוט. אחרי סערת המצלמות בקלפיות, הצצה אל מאחורי הקלעים של המאמץ למנוע זיופים. כשאתם תגיעו לקלפיות גם במהלך הסיור בבוקר וגם בערב לצילום ספירת הקולות, אתם תראו כך. מבקשי במה. בשבועות האחרונים תפס תאוצה קמפיין סיוע למסתננים. מה לא נאמר? ההצגה הסאטירית שבה נכנסים מבקשי מקלט לנעליהם של שר הפנים וחברי הכנסת. הצגה היא מגניבה, היא טובה. הכנסת זה בכלל קרקס. יש שם דמויות הזויות. קולות הימאים. כמו תינוק שאימא שלו לוקחת אותו ומנענעת אותו, זאת ככה נרדמת יותר טוב. יש לי את כל הסאונד של המרינה. הישראלים שבוחרים לחיות על המים ביחטות קטנות ולא מתגעגעים לרגע ליבשה. זה מספיק לי לגורל יחטה. וכאילו, אני לא צריך מקום גדול מדי, לא יקר מדי. והערב בפינת חי, אהבה כואבת. מערכת היחסים הסוערת של הטיגריסים בגן החיות התנכי. היה מאוד קשה בהתחלה, היינו צריכים לטפל בהרבה פציעות, ועכשיו הם קשה מאוד להפריד ביניהם. השבוע עם ירון דקל. ערב טוב לכם, שבת שלום, עוד ארבעה ימים, וזהו. התוכנית האחרונה שלנו לפני יום הבוחר, עם כל הדיווחים, העדכונים והפרשנויות. הסיפור שיקבע בין היתר את התוצאות הוא אחוז ההצבעה. כמה מצביעים יבואו לממש את הזכות הדמוקרטית שלנו. חבר הכנסת גבי אשכנזי מכחול לבן יהיה כאן בהמשך התוכנית. ערב טוב לעמיתי, מוטי גילת וגילי כהן, חברת הכנסת לשעבר זהבה גלאון, כתבתנו כרמלה מנשה, יואב קרקובסקי, ראש התחום הפוליטי, ועורך הדין נדב העצני מעריב. שלום. שלום לך. אנחנו פותחים בפוליטיקה, מד הלחץ של הפוליטיקאים עולה, והקרבות הם בתוך הגושים. נתניהו מזהיר שלא לתמוך בעוצמה יהודית. גם במפלגות הימין מתחילים בקמפיין הגוואלד. השנאה שבדרך כלל באה לידי ביטוי ברשת, מגיעה היום גם לרחוב, כשפעילי המחנה הדמוקרטי הותקפו בשוק מחנה יהודה בירושלים. ורד פלמן עם סיכום היום הפוליטי הרותח. יש רק דרך אחת למנוע זאת. רגע לפני כניסת השבת, ראש הממשלה משגר מסר לחוץ לתומכי הימין. אסור לבזבז קולות על מפלגות הימין הקטנות בדגש על עוצמה יהודית. ברור מעל לכל ספק שעוצמה לא עוברת את אחוז החסימה. הם עברו אצלנו בסקר אחד בלבד, מתוך עשרות, אבל לפי הסקרים האחרונים אין שום סיכוי שהם יעברו את אחוז החסימה. זה ודאי.
חייבים להודות שכבר אי אפשר לדעת איזה נתניהו מאמינים. נתניהו שאתמול אמר שאנחנו עוברים בסקרים את אחוז החסימה, נתניהו ששלח את העוזרים הכי קרובים שלו לשבת איתי ולומר לי, בן גביר, יש לכם 4.5 מנדטים בסקרים. גם איילת שקד מיהרה להגיב להודעת נתניהו ואמרה בשידור ברשת פייסבוק, הגוש הוא מה שחשוב. הזיכרון של הציבור צריך להיות קצת יותר ארוך ולהבין שמה שחשוב זה גודל הגוש וכמות הממליצים. המועמדים יודעים, סוף השבוע הוא אולי הזמן האחרון להשפיע על הקולות המתנדנדים. אמש יצא בני גנץ, יושב ראש כחול לבן, למוקדי הבילוי בתל אביב, וניסה להמריץ את צעירי העיר שאחוזי ההצבעה בה בבחירות הקודמות היו נמוכים מהממוצע הארצי. אתם יכולים לבחור ביום שלישי הקרוב לשתות אספרסו או להצביע, מה אתם עושים? והבוקר, בפעם הראשונה בקולו, אמר יושב ראש העבודה גשר אמיר פרץ בפאנל בחירות בגבעתיים, נמליץ על גנץ לראשות הממשלה. הודעתי לגנץ אתמול באופן אישי, שאנחנו, כל מנדט שנקבל, יהיה חלק מהמנדטים שממליצים על גנץ כמועמד לראשות הממשלה בפני נשיא המדינה. גם בשווקים הייתה היום עמולת פעילים, ובמחנה יהודה בירושלים היא גם גלשה לאלימות. פעילי המחנה הדמוקרטי טוענים כי פעילי ליכוד שליוו את השר ארדן תקפו אותם. תלונה הוגשה למשטרה. המערכת הפוליטית רותחת ולא ברור לאלו עוד שיאים שליליים תגיע עד הבחירות ביום שלישי. ראש התחום הפוליטי, אחת הבעיות שאיתה מתמודדת כחול לבן, אדישות של הבוחרים שלה. של כחול לבן. חד משמעית, כאשר בודקים בכחול לבן במטה שלהם את ההיענות של הבוחרים שלהם, הם מגלים שני דברים מעניינים. אחד, נתניהו הצליח להעיר את השטח, גם בסקרים האחרונים אנחנו רואים את מחנה הימין הולך וגדל, אבל דווקא הבוחרים שלהם נמצאים באיזושהי סוג של הרדמות באזור תל אביב, באזור גוש דן ואזור השרון. הם מזהים פחות ופחות אנשים שנענים לקריאות שלהם, שם הם מבחינים ב... כוונות פחות רציניות, או נגיד אחוזים יותר נמוכים של רצינות הגעה להצבעה ביום שלישי, ולשם הם מכוונים את המסר העיקרי. ראינו בכתבה של ורד את היציאה של בני גנץ לרחובות תל אביב אתמול בלילה. לא מקרה, המטרה היא באמת ללכת מבית קפה לבית קפה, מפאב לפאב, לנסות כן. להוציא את האנשים. בינתיים ראש הממשלה בנימין נתניהו מסתכל על יואל בנסון, שהוא היועץ, יועץ הקמפיין של כחול לבן, שהיה בזמנו יועץ הקמפיין גם של ברק אובמה, ואותו הוא מאשים. שהוא זה, שזאת דרכו לנסות אולי להדליף לאתר פוליטיקו את השמועה אולי הזדונית לפי הישראל האזינה לממשל האמריקני, על כך מוציא נתניהו סרטון ערב כניסת שבת. אתמול שמעתם את הבלוף הזה כאילו ישראל ניסתה לרגל אחרי הבית הלבן. שקר מוחלט. אבל אמר מרק לוין, שהיה רלה של התובע הכללי של ארצות הברית בפוקס ניוז אתמול, הוא אומר, זה מתאים בדיוק לטריקים של יואל בננסון. הוא היה היועץ של אובמה, והוא יועץ הבחירות עכשיו של גנץ ולפיד. אצלם הכל כשר. הם מוכנים לעשות הכל, ולא אכפת להם לפגוע בנכס היקר הזה של יחסי ישראל ארצות הברית. תודה יואב, אנחנו תכף נחזור אליך עם סיכום הסקרים. היום זה היום האחרון שניתן לפרסם סקרים לפני הבחירות. קרמלה מנשה, כתבתנו לענייני צבא, במערכת הביטחון נאזינו אתמול היטב לדברים של ראש הממשלה בכאן רשת ב', בראיון שהוא נתן לנו, והכריז שהמערכה בעזה קרובה מתמיד, שם מתייחסים לדברים האלה כאל אמירת בחירות. כן, בהחלט אי אפשר לא להתייחס לדברים האלה, ולא לצרף את, לא להסתכל על הרקע. א', הבחירות, האירוע באשדוד, שבו הוא נאלץ בעצם להתפנות תחת אזעקה, אירוע שהוא היה מוכרח להתפנות, אבל בהחלט להוסיף לתדמית, ובהחלט פגיעה בתודעה, וכמובן גם הביקורת. אפשר שלא להתייחס לביקורת הקשה שמותחת מצד התושבים בעוטף עזה כנגד הממשלה שלא נותנת ביטחון לתושבים. לכל זה, כל הדברים האלה הם הרקע בעצם לאמירה של ראש הממשלה שאנחנו צפויים למערכה. אם אכן
מדובר בשינוי דרמטי, זה דרמטי, זה שינוי מדיניות. היו מזמינים את הרמטכ"ל וראשי האגפים המתאימים במטכ"ל להיערך לזה, וזה לא קרה. שינוי של 180 מעלות מהזהירות שאפיינה אותו עד כה. בתפיסה של מערכת הביטחון, של צה"ל, של כל גורמי הביטחון, שאנחנו לא לא מכוונים למלחמה, שבצה"ל אין כוונה להיכנס למלחמה, יכולים להגיע לאימות כתוצאה מאירוע טקטי שהתפתח לאירוע אסטרטגי, אבל בהחלט לא למלחמה יזומה עכשיו. תודה קרמלה, והוויכוח הזה בין ראש הממשלה גילי כהן לבין מערכת הביטחון הוא לא הוויכוח היחיד, גם בסוגיה של הסיפוח העתידי של בקעת הירדן נתגלה ויכוח, וגם בהצהרה של ראש הממשלה לגבי איראן. נכון, למעשה שתי הצהרות שאותה נתניהו... היו המון הצהרות השבוע, אז אנחנו... אנחנו נעשה סדר כבר... בהצהרות הדרמטיות. היה... חלקן היו ביום שלישי, שזה משהו כמו לפני שש שנים, תקופה או... תקופה פרה-היסטורית, כן. בדיוק. אז שתי הצהרות נתניהו ייחס להן חשיבות יתרה והגדיר אותן הצהרות דרמטיות. שתיהן עוררו מחלוקת עם גורמים בתוך מערכת הביטחון. אפשר לומר, שתיהן, ללא דיון מקדים, ללא תמיכה מלאה של מערכת הביטחון, בחלקן אפילו ללא ידיעה של כל הגורמים במערכת הביטחון, גם הצהרת הסיפוח, גם ההצהרה האיראנית, כפי שפרסם הבוקר העיתונאי בן כספית, לפני נאום נתניהו בנוגע לבקעת הירדן. היה עיכוב של שעה ו-20, שלא ידענו מה הסיבה לעיכוב. כמה סיבות, אבל אחת מהן זה שיחת טלפון קשה, כפי שתיאר כספית במעריב הבוקר, שיחת טלפון קשה עם ראשי מערכת הביטחון, אנחנו מוסיפים עוד קצת פרטים. במערכת הביטחון למדו על הדבר הזה דקות ספורות לפני ההצהרה המתוכננת של נתניהו, זמן קצר בלבד. גורמים שמעורים בנושא אומרים לנו בתגובה, הנושא היה בדיונים במשך שנים, אבל צריך לומר ביושר, דיונים במשך שנים הם לא החלת ריבונות וגם לא הליכה למעשה. זה מצד אחד. גם בנוגע להצהרה האיראנית נרשמו חיכוכים עם גורמים במערכת הביטחון. לפי גורמים ישראלים, גורמים בתוך המוסד התנגדו למהלך הזה, שכלל חשיפת מידע מודיעיני של המוסד בפריים טיים טלוויזיוני, ולשכת ראש הממשלה רק נגיד מכחישים זאת, טוענים שגורמי המקצוע בגופי הביטחון הם שהמליצו וביקשו מראש הממשלה למסור את ההמלצה, אבל מהמידע שנמצא אצלנו עולה שלא כל הגורמים במערכת הביטחון כלל ידעו על ההצהרה המתוכנית. שבוע של עימותים בין ראשי המערכות לבין ראש הממשלה המופקד עליהם. תודה גילי, אנחנו נחזור אלייך בפאנל. כאמור, מעכשיו ועד פתיחת הקלפיות אי אפשר לפרסם סקרים, אבל מה מנבאים הסקרים האחרונים, האחרונים בהחלט, שפורסמו אמש והבוקר? יואב קרקובסקי, ראש התחום הפוליטי, אתה מביא לנו את סקר הסקרים, שקלול כל הנתונים, מי לפיהם יוכל, אם בכלל, להרכיב ממשלה ביום שאחרי יואב. כן, ירון, 4 ימים לבחירות, אסור לנו לפרסם סקרים חדשים, אבל מותר לנתח את מה שכבר ראינו. אז אספנו את 4 הסקרים של היממה החולפת שפורסמו בערוץ הכנסת, ישראל היום, מעריב ואצלנו בכאן חדשות, שקללנו את התוצאות, וכך עשויה להיראות הכנסת ה-22 לפי הסקרים האחרונים. כחול לבן בראשות בני גנץ ויאיר לפיד היא המפלגה הגדולה ביותר עם 33 מנדטים. הליכוד בראשות בנימין נתניהו צמודה אחריה עם 32 מנדטים. הרשימה המשותפת של המפלגות הערביות היא המפלגה השלישית בגודלה עם 11 מנדטים. ימינה של איילת שקד עם 9 מושבים. ישראל ביתנו של אביגדור ליברמן עם 8. המפלגות החרדיות שומרות על כוחן ומקבלות 7 מושבים כל אחת מהן, והאיחודים של מחנה השמאל ממשיכים להתברר כחסרי משמעות, כאשר המחנה הדמוקרטי מקבל את 5 מנדטים, והעבודה גשר עם 4 מנדטים בלבד. עוצמה יהודית עוברת בקושי את אחוז החסימה עם 4 מנדטים. אם עוצמה יהודית עוברת את אחוז החסימה, נתניהו קרוב מאי פעם להרכבת קואליציה, כאשר הוא מגיע ל-59 ממליצים. אם בני גנץ ירצה לקבל את המנדט להקמת ממשלה, הוא יצטרך לגייס גם את הרשימה המשותפת וגם את ישראל ביתנו להמליץ עליו לפני נשיא המדינה. 2 מפלגות שלא נוטות לעבוד ביחד. עוצמה יהודית עוברת בחלק מהסקרים את אחוז החסימה ומחזקת את גוש הימין, ובחלקם היא לא נכנסת לכנסת וזורקת קולות ימין לפח. בדקנו איך תיראה מפת המנדטים עם המפלגה הולכת. לא תעבור בסוף ולא תיכנס לכנסת. התוצאה המרכזית מאי המעבר של עוצמה יהודית היא התחזקות של המפלגות הגדולות. כחול לבן והליכוד עולות כל אחת במנדט אחד.
אבל התוצאה שמפריעה באמת לגוש הימין היא התחזקות של אביגדור ליברמן ושל העבודה גשר עם עוצמה יהודית לא תעבור את אחוז החסימה. נתניהו אמנם ממשיך להוביל בכמות המושבים עם 56 מנדטים, אבל הוא מתרחק מהיכולת שלו להרכיב ממשלה, וגנץ עומד בראש גוש של 55 מנדטים. אז ירון, נכנסנו לימים ללא הסקרים בכלי התקשורת, המפלגות משנות מהיום את הקמפיינים שלהם, כדי להביא כמה שיותר בוחרים לקלפיות ביום שלישי. חשוב לומר, בשתי מערכות הבחירות האחרונות, ב-2015 ובחודש אפריל האחרון, התוצאות של הסקרים האחרונים היו שונות מאלה שנראו, גם במדגמים וגם בתוצאות האמת. ולנו רק נשאר לראות ולחכות ולראות מה יחליט הבוחר הישראלי ביום הבוחר ביום שלישי. ירון. תודה רבה יואב, אנחנו תכף נדבר על כך בהרחבה. יש בכחול לבן מי שמקווה להיעלמות אחת ממפלגות הגוש, מוטי גילת פרשננו, הכיוון הוא מפלגת העבודה והמחנה הדמוקרטי. נכון, זיהו שבמפלגה הזאת האוהדים שלה, התומכים שלה, לא החלטתיים, לא בטוחים בעבודה, בעצמם. העבודה, העבודה גשר. אנשי העבודה, התומכים של העבודה גשר, לא בטוחים, מתנדנדים. זה לא סיכון גדול מדי, זה לא סיכון גדול מדי עבור כחול לבן, נכון, ליחל, אז ליחל להיעלמותה של מפלגת העבודה. נכון, אז הם הגיעו למסקנה שהם מסוגלים לשתות את המפלגה הזאת, ממש כך, למחוק אותה מהמפה. הדבר הזה הגיע לידיעת אנשי העבודה, והם פתחו בגבל פנימי בחוגים הפנימיים שלהם. זה הגיע לאנשים שלהם שערקו למרץ. אנשי מרץ נוטים לחזור עכשיו לעבודה. התחיל גבלת עכשיו במרץ. בתוך הגוש. בתוך הגוש, שבסופו של דבר מה שיקרה, שמרץ תיעלם. אני אומר לך, אתמול בקיבוץ עינת הופיע יואב סגלוביץ' מול העיתונאית מואטי, אמילי מואטי, ושם אמר בצורה הכי ברורה, אתם גמרתם את תפקידכם. מפלגת העבודה המיתולוגית סיימה את שירותה למדינה, וצריך ללכת ולתמוך בנו, הוא ביטא, נתן ביטוי ברור למה שחושבים המנהלים והבכירים של המפלגה שלו. תכף נדבר גם על זה בהרחבה. מחר שלושה ימים לבחירות, כאן חדשות, מסכמת את הקמפיין עם תוכנית מיוחדת, ישראל בוחרת. דוב גילהר מצטרף אלינו. מה אצלכם מחר, שעוד לא שמענו, דובי? ערב טוב וירון, אכן מחר ב-6:30 ספיישל הבחירות שלנו, ישראל בוחרת, שלושה ימים לפני הקלפיות, ניצן הורוביץ, אורלי לוי, איימן עודה, יושב ראש ישראל ביתנו, אביגדור ליברמן, איתמר בן גביר, איילת שקד, אריה דרעי ויושב ראש כחול לבן, בני גנץ. יהיה גם כאן השר לביטחון פנים, גלעד ארדן, שנשאל מה תעשה כאשר יגיע נושא החסינות של בנימין נתניהו להצבעה, כיתת תצביע, והוא מודה, רצון הבוחר אכן ישמש שיקול בהחלטתי האם לתת לנתניהו חסינות או לא לתת לו. רמז לבאות, הנה הקטע, מחר ב-6:30. אם יהיה כתב אישום, אנחנו נוכל לשקול את זה אל מול מה שהחוק מאפשר, הרי החוק מאפשר היום לחבר כנסת לבקש חסינות אל מול הנזק שיגרם לרצון הציבור, אל מול הנזק שיגרם לדמוקרטיה. יגרם נזק לדמוקרטיה אם נתניהו יהיה במשפט וחלילה יורשע? מה שאומרת ברור מאליו. תודה דובי. חברי הפאנל ישובו אלינו עוד מעט. עכשיו מצטרף אלינו רב אלוף במילואים, הרמטכ"ל לשעבר, היום חבר הכנסת גבי אשכנזי. שבת שלום. שבת שלום ירון. העליתם היום את הפרסום על אחוזי ההצבעה בתל אביב לעומת בני ברק. אנחנו יכולים לראות אותו על המסך. כמה מצביעים בתל אביב, כמה מצביעים בבני ברק. המסר הוא ברור. תסביר לי מה ההבדל בין הערבים נוהרים לקלפיות לבין הדתיים נוהרים לקלפיות. אחד אמר נתניהו, השני אתם מראים. יש הבדל ביניך ובין הערבים נוהרים לבין ה... לא, כל מה שאנחנו רצינו להראות, שיש סיכוי טוב להחליף את השלטון, וכל מי שמעוניין לראות ממשלה אחרת של תקווה, של צמיחה, המספרים האלה נועדו להראות שאפשר לעשות את זה. זה תלוי בכל אחד מהאזרחים. זה לא להפחיד את התל אביבים שהנה הדתיים והמוניהם מגיעים לקלפי ואתם נשארים בבית? לא, אנחנו רק רוצים להסביר שאם יצביעו מרבית האזרחים במדינת ישראל, ובוודאי כאלה ששייכים ותומכים בנו, אז אפשר באמת לעשות את השינוי. אנחנו ממש ככה קרובים ממנו. למה יש אדישות אצלכם בקרב המצביעים? למה בתל אביב אחוז ההצבעה היה כל כך נמוך ביחס ל... האחוז הכללי במדינה? אני לא יודע להסביר למה בפעם הקודמת זה היה ככה נמוך. זה לא היה בכל האזורים בארץ, לא רק בבני ברק הצביעו באחוזים גבוהים, אבל באמת באופן בולט בחיפה משום מה,
59%, אולי זה גם בגלל הערבים שנמצאים בחיפה ובתל אביב, האחוז נמוך. אנחנו חושבים שאם מרבית אזרחי ישראל ילכו להצביע, שזאת גם, אני חושב, חובתם, ויקחו אחריות על עתידם, אפשר יהיה באמת לבטא את רצון הרוב במדינת ישראל. יש עוד דרך לראות את המודעה הזאת שהראינו כאן, גבי אשכנזי, והיא שהמסרים של יאיר לפיד ויש עתיד, הם בסוף המסרים של כחול לבן. לא, ממש לא. שהשתלט לכם על הקמפיין. לא, אנחנו מתחילה, גם בבחירות הקודמות וגם עכשיו, דיברנו על ממשלת אחדות. אנחנו חושבים שזה ממש סכנה שתיווצר כאן ממשלה צרה, ימנית, לאומנית, תבולה בשחיתות ונגועה גם באלמנטים גזעניים. בן גביר שר משפטים, סמוטריץ, פרץ. עוד לא שר משפטים. אני חושב ש... הממשלה הזאת תהיה נדונה לסחטנות. ברור שאם יצטרכו את עוצמה על מנת להרכיב ממשלה, ביבי יהיה מוכן לתת להם הכל. לא מזמן ראינו את המחזות עם גבאי ועם יחימוביץ, שהוא היה מוכן לתת להם הכל. אז תכף נדבר עוד על פוליטיקה. אני רוצה שנדבר לפני כן קצת על עזה, כי ראש הממשלה בריאיון שהוא נתן אתמול בכאן רשת ב' לי ולעמיתי עמית סגל, הוא הבטיח מלחמה בעזה אחרי הבחירות. וגם אתם מבטיחים הכרעה אחרי הבחירות, כי המצב הנוכחי לא יכול להימשך. אז מה ההבדל הגדול בין נתניהו לבין כחול לבן? תראה, קודם כל, ברור שהמדיניות של נתניהו בעזה קרסה. מה שאנחנו רואים שם זה לא הסדרה, זו הפקרה. אנחנו רואים שני דברים. אנחנו לא נגד הסדרה ארוכת טווח והחזרת בנינו, אבל מכיוון שזה לא עובד, אז צריך לשנות את זה. זה ברור שצריך שום שינוי. סינואר חזק. הוא הבטיח שינוי, הוא אמר שתהיה מערכה צבאית. אתה זוכר שנתניהו הבטיח גם ב-2009 שהוא מוטט את החמאס. יש לו רשימה ארוכה של הבטחות שמשום מה הוא לא עשה אותה בעשור האחרון. לא רק בנושא הביטחון, אפשר לדבר גם על הבריאות ועל החינוך. הרשימה באמת ארוכה, מי שמבזבז עליה את הזמן. אנחנו טוענים שאם אפשר להשיג הסדרה, אי אפשר להמשיך במציאות הקיימת. החובה הבסיסית של של מדינה לאזרחיה, בשביל זה הקמנו אותה, זה להבטיח להם את הביטחון. בדרום אין ביטחון, יש הפקרות. אתה שמעת את השיר של הילדים האלה מעוטף עזה, א', ב', ג', זה ייקח שאני מתקן את זה. מה שאנחנו מציעים, זה לעשות שני דברים. אחד הוא נעשה בעבר. אנחנו לא מדברים על מוטט החמאס. אנחנו כאנשי ביטחון מאוד מדייקים במילים. אנחנו מדברים על פירוק הזרוע הצבאית של החמאס. יש להם מפקדות, יש להם חטיבות, יש להם גדודים, יש להם פלוגות. למה? אבל לא עשיתם את זה כשהייתם בתפקידים ביטחוניים? שר ביטחון אחד ושני רמטכ"לים. סליחה, השאלה היא כמעט פבלובית. עשינו את זה. אני מתנצל בשם הצופים. עשינו את זה. אפילו בצוק איתן עשו את זה, והשיגו 3.5 שנים של שקט, שבוזבז. וכאן הצעד השני. הצעד השני יהיה שיפור המציאות ההומניטרית והכלכלית בעזה. אנחנו אומרים בפה מלא, חייבים לשפר את זה, לייצר שם מציאות אחרת. עם כסף קטרי לעשות מכון להתפלת מים ולהתקין את הביוב. תחת שלטון החמאס. תחת שלטון החמאס. לא להחליף את שלטון החמאס. אנחנו לא עוסקים במי העזתים בוחרים שישלוט עליהם. הכתובת כרגע היא החמאס. מי שהיא הכתובת בעזה, היא תהיה הכתובת אחרית. קנה לביוב, קנה לחשמל. המציאות הזאת צריכה להשתנות. תראה, זה עובד באיוש. אתה זוכר את האינטיפאדה של הסכינים? כן. קראו לכולם להצטרף. הם לא הצטרפו. מדוע הם לא הצטרפו? מכיוון שהם ציונים? לא. מכיוון שהפלסטיני, אפילו בג'נין, מסתכל מהרחוב החוצה, רואה רחוב אחר, יש לו אוכל, הילדים הולכים לבית הספר, יש לו עבודה. אין את הדברים האלה בעזה. חייבים לשנות את זה. האם אתה חושש שהממשלה תרצה בהסלמה לפני יום שלישי או מיד לאחר מכן? אינני יודע, אבל אני רק... זה אינטרס ישראלי, הסמיכות הזו, סמיכות הזמנים לבחירות? אני לא יודע. אני מקווה שההחלטות יהיו החלטות ענייניות. אין לי מושג מה ילד יום. אנחנו רואים כל פעם ספין חדש, ראינו את הספין של הסיפוח, לפני זה על הגרעין. תכף נדבר על הסיפוח, אבל לפני שנעבור לסיפוח, בכל זאת, העובדה שלא התפנית באותו יום באשקלון, כשראש הממשלה התפנה ונשמע להוראות מאבטחיו, בסופו של דבר אתה היית רמטכ"ל צה"ל, פיקוד העורף היה כפוף אליך, פיקוד העורף אומר כשיש אזעקה צריך להתפנות. אתה היית מפקד של פיקוד העורף, אז למה... מתי היית פעם אחרונה באשקלון? לפני כמה שבועות. בסדר, באשקלון, באולם שהייתי, אין לאן להתפנות. זאת האמת. דרך אגב, באשדוד... אבל לא בדקת את זה לפני. ידעתי שיש ממד קטן של כמה עשרות אנשים שהיה מלא. דרך אגב, גם באשדוד לא היה להתפנות. כזכור לך, הקהל נשאר באולם, נכון? כן. מה שקרה בהרצאה... אבל אם המאבטחים שלך היו אומרים לך... אז המאבטחים שלי... אז המאבטחים שלי לא אמרו לי, מה שקרה שם? בואו נעשה בזה רגע סדר. שמענו את האזעקה ומיד את העירותים. חלק מהקהל בבהלה, אני לא שופט אותם, יצאו, התחיל לצאת החוצה. בחוץ
תחת כיפת השמיים זה פחות מאובטח. לכן אמרתי להם, תישארו באולם, זה הכי מוגן, זה מה שהעורף מלמד. ואני בחרתי להישאר מהאנשים. בוא נדבר רגע על איראן, נשיא ארצות הברית בדרך לפגישה. אני רוצה להגיד לך, שלא תבין מזה, אף אחד לא מרגיש נעים שהדבר הזה קורה, בטח כשראש ממשלה, כל ראש ממשלה. לא, כל ראש ממשלה. אבל אני חושב שמה שקרה זה שביבי פשוט פגש את התוצאות של המדיניות שלו. בוא נדבר רגע על איראן, נשיא ארצות הברית בדרך לפגישה עם מקבילו האיראני, דבר שלא תיארנו לעצמנו שיקרה לו. אתה שר החוץ היום בממשלת גנץ, אתה אומר לנשיא ארצות הברית, סע לשלום דרך צלחה, או לא. תנסה להימנע מזה כי זה לא יועיל למדינת ישראל? לא, אני חושב שהיינו צריכים לעשות מה שלא עשינו כשאובמה הוביל הסכם. אם אני הייתי עכשיו שר החוץ וגנץ היה ראש הממשלה, אני חושב שאנחנו היינו מפגשים עם הממשל האמריקאי ומבהירים לו שאנחנו צריכים להיות חלק מהמסע ומתן ולוודא שאם יתגבש לו הסכם, הוא יכלול את כל הדברים שחסרים בהסכם שהונח קודם. כן, הסכם, זו... אבל בהשתתפות ישראל ולא כאופוזיציה להסכם. ראה, אם נשיא ארצות הברית, נשיא המעצמה הגדולה בעולם, יחליט ללכת למסע ומתן, אנחנו צריכים להיות מעורבים במסע ומתן. אני הייתי פועל נמרצות לוודא שאנחנו מעורבים שם. אבל אני חושש שזה לא המצב. כשראש הממשלה חושף ומנסה להציג איזה הישג כתוצאה מהחשיפה והגברת הלחץ, הוא פשוט קיבל סטירת לחם מטראמפ, שפיטר את בולטון, שהוא המחסום האחרון, לפני מסע ומתן עם איראן. הבחירות ביום שלישי, יש מתח רב. האם אתה חושש, כפי שאמר השופט מלצר, שיכולה להיות אלימות בקלפיות? אני חושש מאוד שהתסריט הזה, התרחיש הזה הוא אפשרי. אני שומע לי כל מיני התארגנויות. שופט בעצמו אמר, אני רואה גם בחלק מהמקומות, האנשים שלנו נפגשים, אנשי המחנה השני והרוחות מתלהטות. אני חושב שזה דבר חמור בכלל, כל עניין המצלמות וההסתה נועדה לדבר אחד, הדבר היחידי. זה להוריד את אחוז ההצבעה. ברור לגמרי שאם אחוז ההצבעה יהיה נמוך, מי שירוויח מזה זה המחנה של נתניהו. ועושים פה כל מאמץ של להרתיע את האזרחים מלהצביע. אני הייתי מצפה שראש הממשלה יצא בקולו, אחרי כל מה שראינו, אחרי כל השיח האלים, אחרי האמירות על 20% מהאוכלוסייה במדינת ישראל שרוצה להשמיד אותנו, שיצא בקולו. ויגיד לציבור שחשוב, שזו חגיגה של הדמוקרטיה, שחשוב ללכת להצביע, שכולם התנהגו כיאות ואפשרו לכולם להצביע. לצערי, עד לרגע זה הוא לא עשה את זה. בן כספית מפרסם היום במעריב שראשי זרועות הביטחון הביעו התנגדות באוזני ראש הממשלה להחלת סיפוח, לסיפוח בקעת הירדן כבר עכשיו, עוד לפני הבחירות. אתה רוצה לברך את ראש הממשלה על כך שהוא קיבל את עמדתם של ראשי זרועות הביטחון? לא, אני רוצה להצר על כך שזה חושף שני דברים חמורים ביותר, חסרי אחריות. אחד, תהליך קבלת החלטות, אי אפשר לקבל החלטה כזאת זמן קצר לפני מסיבת עיתונאים, שלא לדבר בלי התייעצות עם הקבינט והשרים שלו. התמונה של השרים ששואלים את העיתונאים על מה הולכים לדבר, אני חושב מדברת בעד עצמה. אבל הדבר יותר חמור, להחלטה כזאת יש השלכות אסטרטגיות, על מציאות אסטרטגית. אני חושב שזה סיכון ביטחוני. שווה בנפ מה זה עושה לירדן, החלטה כזאת. עובדה שהוא קיבל את עמדת ראש השב"כ, ראש המוסד, ראש המטה הכללי. אני חושב שעצם הרעיון לעשות דיון טלפוני חצי שעה לפני מסיבת עיתונאים, הוא, אני חושב, מעיד יותר מכל עד כמה לא רציני תהליך קבלת החלטות במדינת ישראל. אני חושב שזה פשוט בושה, מדאיג שראש הממשלה ככה מקבל החלטות, ואני לא מופתע שזאת עמדת... זה היה גם כשהיית ברמטכ"ל היה ככה? הדבר הכי קרוב לזה, שזה מזכיר לי, זה עניין הצוללות. בזמני לא. אני הקפדתי שיהיו דיונים, ולשמחתי יהיו כאלה. לקראת סיום, חבר כנסת אשכנזי, נדבר על היום שאחרי. אתם מדברים על ממשלת אחדות, זאת אומרת כחול לבן והליכוד. והיה ומר גנץ מקבל את המנדט. הטלפון הראשון שלו צריך להיות ליושב ראש הליכוד. הלא הוא בנימין נתניהו. אנחנו חותרים להקים ממשלת אחדות שמבטאת את הרצון של הרוב, את סדר העדיפויות של הרוב, את הקצאת המשאבים של הרוב. איך זה קורה? תוך דאגה למיעוט. תהיה פרקטי. אנחנו לא מוכנים שמיעוט יכתיב לרוב כפי שאנחנו רואים את זה. אנחנו נזמין את הליכוד. בליכוד יש אנשים טובים. לא אבל מר נתניהו נבחר בבחירות דמוקרטיות, מה שאצלכם אין עדיין. יש אצלם בחירות דמוקרטיות, נבחר כמה וכמה פעמים. הוא יושב ראש הליכוד. אליו צריך להיות הטלפון, לא? אז הליכוד יצטרך להחליט מה לעשות. אני חושב שנדמה לי שברור מה יעשה. אתה שומע את הקולות, שמעת את דרי, שמעת את גפני מדבר על זה. הם נערכים גם ליום שאחרי. אבל בוא נגיע למצב שקודם כל בני גנץ יקבל את המנדט, אחרי זה נדע מה לעשות. חבר הכנסת גבי אשכנזי, רב אלוף במילואים כחול לבן, תודה רבה לך. ערב טוב ושבת שלום.
הזמנו הערב את בכירי הליכוד לבוא לאולפן לראיון, הם בחרו שלא להגיע. ראש הממשלה נתניהו הספיק אתמול לטוס לסוצ'י לצורך פגישה חפוזה עם הנשיא פוטין ולחזור ארצה. מה שהעסיק אותו כמובן, את כל מלווה וגם את העיתונאים שהצטרפו למסע, היה אך ורק הבחירות ביום שלישי. אורי לוי התלווה לראש הממשלה בניסיון להבין איך עושים קמפיין מעבר לים. אורי לוי בדרכים. הרוסים לא באים לסוצ'י כי פוטין מסתובב פה בקיץ. פוטין. הם באים לחיים הטובים. לא. ובכלל, עזבו פוליטיקה ובחירות. קחו פסק זמן מאיראן וסוריה. לכו על החוף בסוצ'י. באמת שווה סיבוב. פוטין תורך את זה. אז לכאן נוסע נתניהו. האיש שלא חושב אפילו לרגע על חופשה. לרגע זה... הליכוד מפסיד. אני אומר את זה. מכונת הבחירות הוא שמה ביבי. סופר שעות עד להמראה או הנחיתה ביום שלישי הקרוב. גנץ ולפיד עוברים אותנו במנדטים בכל הסקרים. תודה רבה. וכדאי שתדעו, ראש ממשלה נוסע אך ורק לטובת המדינה. תעמולת בחירות לא היו דברים מעולם. הפרס מרגיש כנראה שאין לו תמיכה. הוא מבין שהציבור כנראה רואה דרך כל התרגילים האלה. הוא חושב, טוב, נעשה איזה קונטרה אחרונה. וניסע לוושינגטון, נתזמן את מסיבות העיתונאים, ואולי, אולי הדבר הזה סוף סוף ירים אותנו. אז בדרכים, ברוסיה, על סיפור אהבה גדוש באינטרסים. להיפגש עם פוטין, יש על מה לדבר איתו, וכן, אין ספק, תמונה משותפת תרגיז מאוד את ליברמן. הכל למען המפלגה, הכל למען הבחירות. סוצ'י מקום יפה? סוצ'י מקום יפה, אבל אני מעריך שלא נצליח אפילו להבחין בזה בלוחות זמנים של הנסיעה. בקיצור, בזבזנו את הזמן עם הנסיעה הזאת. אנחנו, שבאנו לטייל. אתם אולי כן, כי זה פגישות וחזרה הביתה. הנסיעה מוגדרת מדינית, אבל השיח בא לגמרי פוליטי. גם כשהבוס מאחורי וילון לא נעצרת לרגע זרימת המסרים. מי ירים את נס המרד בליכוד? לא יהיה מרד בליכוד. זה הזיה. אבל אתה לא חושב שאם הנשיא נותן לבני גנץ, נגיד, באיזשהו תרחיש, נותן לבני גנץ את המנדט ראשון, זה מייצר כזאת מכת הדף בליכוד? איך אתם תשבו בממשלה עם תוכנית המאה ועם בן גביר? אני אחדד את זה. עזוב את בן גביר. איך תשבו עם תוכנית המאה עם סמוטריץ'? יש תסביר שאתם כן פונים לאיבט? אם אין 61... לא יודע אם הפסדנו, אבל מדינת ישראל תיכנס למצב מאוד מורכב. ישראל או הליכוד? מדינת ישראל. ואז משבר ראשון. הפוליטיקו מפרסם ישראל מאזינה בסתר בוושינגטון. נתניהו יורד מהמטוס בסוצ'י ומנסה להרגיע את טראמפ בוושינגטון. שאנחנו נאזין לך בסתר, ידיד יקר. Sorry? There's no true in that publication. Absolutely not. We have a directive. I have a directive. No intelligence collection in the United States. No spying. And it's rigorously enforced. Without any exception. It's complete fabrication. Moshe, Shalom, where are you from? Thank you. Thank you. אי שם בדרך למעון הנופש של פוטין. כמה מילים על העיר המארחת. סוצ'י היא עיר על חוף הים השחור, כחצי מיליון תושבים. לאחרונה גם אנחנו הישראלים גילינו אותה. נתניהו בדרך לפגוש את שר ההגנה, והתקשורת מקבלת פסק זמן. והפסקה בסוצ'י היא חוף ים. אז שלחו אותנו לביקור מדיני. נתניהו הולך לפגוש את פוטין, אבל איכשהו הגענו לחוף הים. אתר נופש רוסי, חבל על הזמן. Hello, Russian people of Israel. יודעת משהו על נתניהו בכלל? Ну, что-то слышали по телевизору, по новостям, так, скользь. Ну, что не знаем, да. Честно, не очень слышал про Израиль. Тот же самый вам, да? Вот что едим. Вам, посмотрите, пожалуйста, вам тоже шоколад только? Шоколад, шоколад. אני אומר לכם, הביקורים המדיניים האלה מאוד מאוד קשים. קשה להיות כתב מדיני. סיימתי עכשיו פגישה חשובה עם שר ההגנה של רוסיה, שויגו, ואני בדרך לפגישה לא פחות חשובה,
עם הנשיא ולדימיר פוטין. וכשהמסע הזה מגיע סוף סוף לבית של פוטין במעלה ההר, מתברר שהמארח יאחר. הוא בדגסטן, וכולם מחכים לו, גם ראש ממשלת ישראל. מילה טובה לנשיא הרוסי. האיש לא השאיר אותנו בלי אוכל, בשפע ובלי הפסקה. גם התקשורת הרוסית בהמתנה, לא תמיד משתפת פעולה. So what do you say about the meeting? Sorry, but I can't say anything. No. Ask me one question. והם כאן ברוסיה מבינים היטב את סודות ומטרות הביקור. Скорее всего, эта история с точки зрения Нетаньяху – это предвыборная поездка. Вторая – это, конечно, сирийское урегулирование, потому что сирийский вопрос Путина волнует постоянно. ולבסוף זה מתרחש. הדלתות נפתחות והנהירה לרגע השיא החלה. הפגישה היא פגישה ארוכה. גורם בכיר מאוד אומר לנו שישבו שם בחדר עם מפות ותצלומי אוויר. והיו גם הסכמות ותאום. ישראל תוכל לפעול בשמי סוריה. בקעת הירדן, דרך אגב, אם שאלתם, לא הוזכרה בפגישה. שורה תחתונה, העיקר זה התמונה המנצחת. תמונה רבת עוצמה, עם מנהיג מעצמה, ויותר מקריצה לליברמן והמצביעים שלו. ככה זה בעידן שתעמולת הבחירות היא חדשות, ולהפך. נדב העצמי, האם לפי דעתך מצביעים מתרשמים מהתמונות האלה וזה משפיע עליהם? בעבר זה כנראה השפיע, אבל אני רוצה תכף באמת לגעת במסע הבלופים, גם של נתניהו. אבל אני רוצה לומר במשפט מקדים, כי אין כאן אף אחד שאומר את ההפך, ואני מבין שאנשי הליכוד לא הסכימו לבוא, שמסע הבלופים הזה הוא הדדי, הוא גם בכחול לבן. לפני חודש ומשהו, ראשי כחול לבן היו בבקעת הירדן והכריזו כל מיני הכרזות נצח לבקעת הירדן. לא שמעת מגבי אשכנזי עכשיו משהו אחר. האמירות הריקות, ההבטחות האלה שאתה שומע מנתניהו, אתה שומע מראשי כחול לבן, אני אזכיר מי היו רמטכ"לים תחת נתניהו וגיבשו את המדיניות הזאת, ומי היה שר ביטחון, גם בצוק איתן, ומי היה חבר קבינט, יאיר לפיד, בכיר. עכשיו, לגבי הימין ונתניהו, האם הימין נדב העצני לא סווה הבטחות מראש ממשלת ישראל? אני חושב שאתה שמעת על הסיפוח הקרוב של בקעת הירדן, אתה אמרת, נו טוב, עוד הבטחה, או אמרת, רגע היסטורי? אני לא חושב שהוא סווה הבטחות. אני חושב שהוא כבר היה צריך להיות ההבטחות היו צריכות כבר לגלוש לו מהאוזניים. כיוון שזאת מדיניות קבועה של נתניהו. אפילו את חוק ההסדרה שהממשלה הזאת העבירה, היא לא מימשה. אני אומר את זה בצורה חדה. ביום שלישי נתניהו הכריז את ההכרזה על ריבונות בבקעת הירדן, הוא לא היה צריך להכריז, הוא היה צריך לקבל החלטת ממשלה. ריבונות מחילים במדינת ישראל על פי החוק, כן, בהחלטת ממשלה. נכון, זה נכון, אבל היו לו ארבע שנים כראש ממשלה ולא שבוע לפני הבחירות, והוא לא עשה את זה. היו לו 13 שנה כאלה. כן. עכשיו, אם מדברים על החלטת ממשלה, רק אני אומר מילה, כן. על החלטת ממשלה, בחברון יש לו החלטת ממשלה, מינואר 97, לפתח ולבסס את היישוב היהודי, בלי לא יושמה. הוא לא עושה את זה. כל הזמן הוא מאשים את היועצים המשפטיים. לא, גם את נשיא ארצות הברית אובמה. בעניינים מסוימים. בחברון, יש לו מנובמבר האחרון, ההחלטה על מתחם השוק, היא לפתחו. הוא צריך לחתום כשר ביטחון, הוא לא חותם. זה צריך להבין, מצביעי הימין צריכים להבין שנתניהו ימין בהבטחות. זהבה גלאון, נדבר על המחנה שלך. קמפיין האחדות החילונית יתפוס, הוא יגרום לבוחרים במחנה הדמוקרטי, מרץ או במפלגת העבודה, לנהור בהמוניהם לכחול לבן לפי דעתך? הוא אפקטיבי?
קודם כל יכול לתפוס, ואני חושבת שההבטחות וההונאה הם לא במחנה אחד בלבד. אני חושבת שמה שאנחנו רואים כאן, זה, הייתי קוראת לזה בעצם המשתה הגדול החל. הניסיון לשתות קולות, קודם כל מהמחנה הדמוקרטי וממפלגת העבודה, לצורך הונאה, קוראים לה ספין, להבטחת בחירות, שאם אנחנו דהיינו כחול לבן, היא המפלגה הגדולה, הנשיא יטיל עלינו את הרכבת הממשלה. את חווית את זה במרץ עם ציפי לבני בזמן. קודם כל אני חוויתי את זה, אני נותרתי מחוץ לכנסת ב-2009, היה ציפי וביבי, הייתי מספר 4, קיבלנו 3 מנדטים. אבל הנקודה יותר משמעותית כאן, אני חושבת קשורה גם למצביעי השמאל, שבוחרים להישאר בבית, או שממשיכים במחשבה האסטרטגית, אם רק נחזק את גנץ, הרי מה יקרה? למה לא אכפת לגנץ ולכחול לבן לשתות את מרץ, או לצורך העניין את המחנה הדמוקרטי ואת מפלגת העבודה? כי הם יודעים שהם רוצים להיות המפלגה הגדולה, כי הם לא צריכים את העבודה ואת המחנה הדמוקרטי, כי הם ילכו לממשלת אחדות עם הליכוד, עם נתניהו, לא תהיה ברירה. יש כאן סרט, אנשים חיים בסרט. אבל תראי, הסרט הזה בינתיים מצליח, כי אנחנו רואים בכנסת היוצאת, זאת שהתאבדה לפי בקשת ראש הממשלה, השמאל, מפלגת העבודה ומרץ, יחד 10 מנדטים. בסקר של כאן חדשות אמש, מפלגת העבודה והמחנה הדמוקרטי יחד, 10 מנדטים. לא מאוד, קרה כלום. ירון, זה מאוד מדהיג אותי. אני חושבת שברגע האמת, בשתייה הגדולה, גם זה יכול... מבחן החיבורים נכשל. אז בשמאל מבחן החיבורים נכשל, אבל אני הייתי אומרת, הוא נכשל בגלל גט הקריטות, שאמיר פרץ, שישלחו את הפרחים לאמיר פרץ יום לאחר הבחירות, נתן למחנה השמאל. אני לא רוצה להיכנס עכשיו לדבר הזה. זה כבר מאחורינו. מה שלפנינו זה הבוחר, הייתי אומרת, השמאלן. צריך לקחת בחשבון לא רק את יום הבחירות, אלא גם היום שאחרי הבחירות. ולכן מי שלא בא להצביע עושה שני דברים. קודם כל, מפקיר את הדמוקרטיה בעיניי. מי שחשוב לבכל זאת, שוויון, דמוקרטיה, שלום, לא יכול להישאר בבית. וצריך להבין ש... ואני חושבת שבעניין הזה, אני לא מאמינה שזה קורה. אני מסכימה עם נדב העצמי. אני חושבת שכשאתה... זה הייתה גם עוד אמירה לפני זה. נכון, אבל למה... ואני חושבת שחשוב... אתם יכולים להתחיל להופיע ביחד ולהופיע ביחד במתנסים. אבל אנחנו נשקול לצאת לסיבוב הופעות. אבל אני רוצה לומר במה אני מסכימה. אתה ראיינת את גבי אשכנזי. נכון, אין הבדל בין העמדה של כחול לבן לעמדה של ראש הממשלה. בעניין עזה? בעניין הבקעה, אפילו בעניין עזה, בעניין האחרה. הרי נתניהו, הרי מה הדבר שעולה מכל ההבטחות שדיברת? קודם כל, יש לנו ראש ממשלה שלא מבחין, איבד את היכולת להבחין בין האינטרסים שלו לאינטרסים של המדינה, שימש כבלדר הכספים של החמאס עד עכשיו, כי הוא רצה להחליש את הרשות הפלסטינית, מבטיח הבטחות, הכל ספין בחירות, ואותו דבר גם... אבל הם לא היו... רגע, קרמלה, שנייה לדב, קרמלה. הם לא היו בשלטון. לא גנץ ולא גבי אשכנזי, הם לא עמדו להם... הם היו שר ביטחון, הם היו חבר קבינט, הם סרסו את מדינת ישראל בצוק איתן, גם נכשלו, גם הם גיבשו את מדינות הביטחון בדרום יותר. הם לא היו 10 שנים ויותר בממשלה. הם לא קיבלו את ההחלטות. רגע, חבותיי. קרמלה ואז מוטי ונדב. ראש ממשלה מקבל החלטה לצאת למלחמה או למבצע, והדרג הצבאי חייב לשמוע, להקשיב. אז זה לא עוד, את לא יכולה להעמיד את שני הדברים יחד. אני מדברת על העמדה שלהם. אין הבדל בין העמדה של כחול לבן ביחס לסיפור חביקה לעמדה של נתניהו וביחס... לא, כחול לבן יש את זה, הם אמרו רק בהסכמה. ונתניהו אמר חד צדדית. מוטי, בבקשה. אין ביניהם הבדל בעיניי. זהבה, יש עדיין הבדל. כחול לבן, פניהם לאבו מאזן, פניהם להסכמי שלום. תזכיר לי איפה זה היה, איפה ראית את זה? אני שמעתי את זה. אתה חי בסרט, אני לא שמעתי את זה. לא שמעתי את זה. יש הבדל מהותי אחד נוסף. לא הזכירו שתי מדינות במצב. הליבה של הבחירות האלה, שחיתות. יש פה מפלגה בלי שחיתות. זה נכון. ויש מפלגה שהיא נראית כמו קבוצה. אבל היא תהיה מוכנה לשבת עם המושחת, את זה אתה לא לוקח בחשבון. איך גנץ אמר אתמול, אנחנו, אם לא יהיה לו כתב אישום, נשב איתו. הוא לא יושב איתו. הסטנדרטים המוסריים של אם הוא יושב איתו, זו המילה הכי גדולה באמון הבוחר. רגע, רק נגילי. מה קורה מרצון הבוחר, שכנראה זה מה שבסוף מרבית הישראלים רוצים. ממשלת אחדות בין כחול לבן לליכוד, את צודקת, אין ביניהם הבדל. רוב הישראלים, זהבה, לא בעמדתי. אני לא בטוח, כן, נדב. מה, אמרו לכם את עמדתי, אז מה זה אומר? רבותיי, מה כל כך רע בממשלת אחדות? אגב, עם נתניהו, אין התכנות לממשלת אחדות בין הליכוד לבין כחול לבן, חצי משפט בלי נתניהו. אין התכנות. יש התכנות כזאת. אתה מכיר ליכודניק שידיח את ביבי? בסוף, יפרוץ המרד בתוך המפלגה. אני רוצה לאפשר לנדב את זכות הדיבור, רק אני אחלוק על גילי כאן ברשותך, גילי.
אני לא חושב שיש כמיהה לאחדות, כי יש 35 בעד נתניהו, 35 נגד נתניהו, 35 מינוס 35, יוצא אפס אנשים בעד אחדות. אבל זה המתמטיקה שלי. אז אני בבחירות שלישיות. לא. זה תלוי בנשיא, נדב, יש לי ואז יואב. ממשלת אחדות זה לא דבר רע כל כך, שש שנים היא פעלה כאן, הייתה ממשלה. נדב, אני יכול להשחיל רק משפט שתתייחס אליו? לא, תתייחס אליו. איך הגענו למצב שבסוף, במערכת הבחירות השלישית במספר, השאלה הגדולה היא כן נתניהו, לא נתניהו. לא הפנימיות, מחלקות פנימיות, לא רצועת עזה, כן נתניהו, לא נתניהו. תראה, מערכת הבחירות הזו של רוב המפלגות, לא של מפלגות הקצה, היא מערכת בלופים. וזאת האמת. והרבה יותר קל לבוא ולחדד ולומר כן נתניהו או לא. אבל אני חושב שיש הבדל. יש הבדל א' בכך שבאמת השומע ממוטי, הנשף המסכות של כחול לבן מנסה להציג את צביקה האוזר ואת בוגי כפנים של המפלגה. אבל הפנים של המפלגה היא אכן המשך של רבין ופרס. וההשקפות שהן השקפות השמאל במדינת ישראל. והשמאל השגוי, השגוי של הסכמי אוסלו וההתנתקות. ואת זה מנסים להסוות, את זה מנסים להסוות במסגרת ההסוואות. מצד שני, אכן, נתניהו מנסה, ויש לו את הנטייה הזאת, היא לפני בחירות, ללכת ולנסות להגיע לימין האידיאולוגי, ומה שאנחנו אומרים כל הזמן לשתות, אבל באמת, בעצם זה לגנוב את הקולות של הימין האידיאולוגי, ולהכין מדיניות שהיא שונה. יואב קרקובסקי. אבל מרבית המצביעים, ומרבית חברי הליכוד חושבים אחרת מאשר אנשי כחול לבן. האם יואב קרקובסקי, בהמשך למה שאומר נדב העצני, האם ראש הממשלה גמר אומר שעוצמה יהודית צריכה להיות בחוץ, ולא חשוב כמה מנדטים היא תבזבז, אם היא תקבל 70 אלף, 50 אלף, בסוף הוא רוצה אותם בחוץ, זו החלטה סופית, כי הוא קצת זיגזג בימים האחרונים. אני חושב שמה שאנחנו ראינו בשעות האחרונות שלפני כניסת השבת, זאת ההודעה הרשמית שיצאה, כולל סרטון מלווה בסוקר שלו, שאומר עוצמה יהודית מבזבזת קולות בעצם העובדה שהיא מתמודדת, אסור להצביע לה. באופן אמיתי, בכל הסקרים שאנחנו רואים כאן, יש תופעה מאוד מוזרה, ירון. כאשר איחוד מפלגות הימין בדק, מה שווה באמת עוצמה יהודית בחיבור שהיא נתנה בבחירות 2015 האחרונות? הם חיברו את סך הקולות של בחירות 2015. הם הגיעו ל-70 אלף. והגיעו ל-15,000 קולות. נקודה. לא יותר מזה. 15,000 קולות על פי המקומות והריכוזים שבהם מצביעים לעוצמה יהודית. איך הם צמחו מאפריל עד עכשיו, מ-15,000 ל-130,000, אף אחד לא יכול לתת. אני רוצה לגעת בעוד נושא, זהבה גלאון, רבותיי חברי הפאנל, באו הסוגיה שעלתה השבוע, האפשרות לזיופים ואו אלימות ביום שלישי. כמי שחוותה לא מעט מערכות בחירות, את רואה סיכוי שבאמת מערכת הבחירות הזו יהיו בה זיופים בקנה מידה גדול ואי אפשר יהיה להשתלט עליהם למרות ניסיונותיה של ועדת הבחירות בראשות השופט מלצר? תראה, אני רואה שהיום קבוצה של מרד שהייתה בשוק מחנה יהודה חטפה מכות מהימין, מחברי ליכוד. אני רואה חשש גדול מאוד בעקבות ההסתה של ראש הממשלה, שקודם כל תיגע את אזרחי ישראל הערבים כזייפני קולות. אני רואה חשש לאלימות, ההסתה הזאת עובדת. זה מה שנקרא הדג מסריח מהראש, זה החל ממנו, זה חלחל לשטח, וזה הדבר שמדאיג אותי. אני פחות מודאגת מהזיופים עצמם. תמיד היו כאן מערכות בחירות. תמיד היו כאן מערכות בחירות, ואני חושבת שבעקבות ההחלטה, רגע, אני לא מקילה ראש, חלילה, אבל בעקבות אני חושבת ההחלטה של השופט מלצר ואופן הערכות שלו, אני חושבת שיערכו. מה שמטריד אותי זו אלימות, מה שמטריד אותי זה שראש הממשלה מנסה לעשות דה-לגיטימציה לתוצאות הבחירות. זה מה שמטריד. מוטי, הזיופים האלה, המערכת הבחירות הזו, תכף אנחנו נראה כתבה, אני התלוויתי השבוע לוועדת הבחירות המרכזית. אתה חושב שאפשר יהיה למנוע את המאמצים האלה? אני חושב שאפשר יהיה לצמצם, אי אפשר למנוע לגמרי זיופים. הדיבורים על הזיופים לא ירתיעו את המזייפים הפוטנציאליים? אני חושב שכן. אני אומר לך, הלילה הגיעו מחול, הגיע משלוח עם 1,000 מצלמות חדשות שמיועדות לוועדת הבחירות המרכזית. תוסיף ל-1,000 המצלמות האלה 1,000 מצלמות של המשטרה. תוסיף ל-2,000 מצלמות האלה עוד כ-800 מצלמות נוספות. זה עדיין פחות במספר מצלמות. רק רגע. בסך הכל, רוב הפקחים מבין ה-3,000... אנחנו תכף נראה אותם בכתבה. כל אנשי הפיקוח על טוהר המידות יקבלו את המצלמות האלה. יש צעדים נוספים שננקטים. עוד נקודה אחת חשובה. בבחירות הקודמות לכחול לבן לא היו נציגים בחלק ניכר מהקלפיות, והפעם זה השתנה כי הם 35 מנדטים. נדב, בבקשה, הרציון. אני מפנה אתכם, את הצופים, בכתבה מאלפת נוספת מהיום, של קלמן ליבסקין במעריב.
שלא מדבר, זה לא פובליציסטיקה, אלא זה כולל שיחות טלפון אישיות שלו לכל אחד מהמתלוננים. מסתבר שהמשטרה ושהפרקליטות, בניגוד למה שהם אומרים, לטענתו, הם פשוט משקרים. לא מאיזה הוא, אינטרס? לא, אני לא יודע, אולי איזה מים שקטים, או לא לטלטל את הספינה, או אני לא יודע, לא רוצה לעשות ספקולציות. לא חקרו, למעלה... המידע מדבר, שלנו, אנחנו יודעים שחקרו ומצאו בשתי קלפיות חשדות. הוא צלצל ל-82 אנשים. בואי נעדכן אותך. שהגישו תלונות למשטרה, והמשטרה לא זימנה אותם לחקירה. כן. לא יותר, זה לא זימנה אותם. יואב, משפט אחרון, רבותה, אנחנו צריכים לסיים. בזה, בשורה של כפרים ערביים. כן. אז אני מאוד מודאג, לא מהסתה על כך שיש הסתה או אלימות, אלא מזיופים אמיתיים שיתו... אבל כל הזמן מדברים על הערבים ולא מדברים על מגזרים אחרים. לא הזכרת אותם. רבותיי, במשפט רק אומר, כל מה שהיה בשבוע האחרון שעשה נתניהו, מטרתו אליבי. כל תוצאה שלא תביא לו 61, הוא ינסה לקעקע. אבל הוא הודיע אתמול בריאיון שהוא יכבד את תוצאות הבחירות. רבותיי, זהבה גלאון, גילי כהן, מוטי גילת, כרמלה מנשה, נדב העצני, יואב קרקובסקי, תודה רבה שבאתם, תודה גם על הסבלנות. ונדמה שכאמור לא הייתה עוד מערכת בחירות שלוועדת הבחירות המרכזית היה בה חלק כל כך משמעותי, והכוונה לא רק בהכנות הלוגיסטיות ובשמירה על תקינות הבחירות, אלא חלק בלתי נפרד מהוויכוח הפוליטי וגם מטרה לחיציהם של הפוליטיקאים. הטענות לפגיעה בתואר הבחירות והניסיון לכפות כללי משחק חדשים רגע לפני שריקת הפתיחה הציבו בפני הוועדה בראשותו של השופט העליון חנן מלצר אתגר שהיא לא ידעה עד כה. ליווינו השבוע את ההכנות האחרונות ואת הכשרת הפקחים החדשים שיצוידו כאמור במצלמות טוהר הפתק. הנה הכתבה. כאן אנחנו עוזבים למעלה מ-12,000 קלפיות. יש עוד רזרבה? נכון, בדיוק. יש רזרבה, יש קלפיות לבתי סוהר, בתי חולים ורזרבה. כמה קלפיות יש פה? 30 קלפיות? 30 קלפיות לכל משטח. כל קלפי קלה משמעותית מהבחירות הקודמות, בגלל שיש פחות מפלגות, יש גם כן פחות צדקים. ככה זה נראה בקלפי? נכון. יש מפלגה אחת מיותרת. המסה הגדולה כבר הרזנו והפצנו לכל בעצם הבתי ספר. הקלפיות כבר נמצאים בבתי הספר? הקלפיות כבר נמצאות בבתי הספר, אצל אבות הבית והסדרנים, הם מאחסנים אותם שם. ואתם סומכים על זה שלא יקרה להם כלום עד יום שלישי? אחד, כן. שניים, יש לנו תוכניות גיבוי, יש לנו מחסנים לוגיסטיים שפרוסים גם בצפון, גם בדרום וגם במרכז. השקט והסדר במרכז הלוגיסטי של ועדת הבחירות בשוהם עומדים בניגוד מוחלט לרעש של החודשים האחרונים. מערכת בחירות טעונה, יצרית ומלוכלכת, הרבה יותר מבחירות מועד א', והתחושה היא שהקרב הוא על כל הקופה. הכל יתנקז ביום שלישי למקום אחד. כלומר, המצלמות יורשו להגיע רק לכאן. כן, כן, זה כל החלק שלא יצלמו בלגן אם יהיה בלגן. לא יהיה בלגן. ועדת הבחירות המרכזית שתנצח על תזמורת הקלפיות ממשכן הכנסת. אותי מסקרן אם את ישנה בשקט. לא. באמת מאתגר. אני שאלתי אם אתה נהנה. אז תשמע. אבל אם יהיו תקלות, מישהו יגיד, הבחירות זויפו, יבואו ואצבע המאשימה תהיה אלייך. נכון. לא מפחיד אותך? זה מה שקורה גם היום. כן. יש להבדיל בין נהנה לסיפוק. אז יש לי סיפוק. אם אני נהנה, זה עניין אחר. גורלו של יום הבחירות מונח על כתפיהם של שניים. יושב ראש ועדת הבחירות המרכזית, שופט בית המשפט העליון חנן מלצר, ומנכלית הוועדה אורלי עדס, שמצאו עצמם נערכים למערכת בחירות בהפתעה, בפרק זמן קצר ביותר. היה קצת בלגן בספירה של אפריל. אני לא יודעת אם היה בלגן. נכון. לא היו תוצאות. לא, זה לא שלא היו תוצאות. לקח, חיכינו. ביום חמישי. תמיד היה ביום חמישי. ביום חמישי, בעוד שבוע היו תוצאות? אנחנו מקווים שביום חמישי יכול להיות שיהיה איחור קל, כי אנחנו הכנסנו... רגע. אנחנו הכנסנו הרבה... מה אנחנו רצינו? למנוע זיופים במגזר הערבי. השופט מלצר מצא עצמו השבוע בעל כורחו במוקד שתי סערות פוליטיות. נא לצאת, חבר הכנסת איימן עודה. חוק המצלמות שנפל במליאה
והאירוע התקשורתי שיזם ראש הממשלה. היום אני מודיע על כוונתי להחיל עם הקמת הממשלה הבאה את הריבונות הישראלית על בקעת הירדן וצפון ים המלח. יושב ראש ועדת הבחירות נמסר שזה לא יהיה אירוע תעמולה. נעלבת השבוע מראש הממשלה? אני לא נעלב אף פעם. אבל בכל זאת הוא אמר לך לא תהיה תעמולה והוא פצח בתעמולה. השאלה החשובה ביותר שעומדת לפנינו בבחירות הללו, אני או גנץ ולפיד? מה שקובע החוק הוא חד וחלק, שבתקופה הזאת אסור לעשות תעמולת בחירות. אבל זה חוק אנכרוניסטי. נכון. אז מה שאני עשיתי, עשיתי הבחנה בין תעמולת בחירות לבין ניוז. אם יש לדבר ערך חדשותי, אז אני מתיר אותו. בזמן שבוועדת הבחירות המרכזית עמלים על ארגון מערכת בחירות נוספת ב-2019, בלהב 433 חוקרים חשד לזיופים בבחירות לכנסת שהתקיימו באפריל. גילינו קודם כל שהחשש הגדול שיש איזו התערבות סיידר שבלחיצת כפתור יעברו מאות אלפי קולות, לא היה. גילינו מצד שני שהיו פערים. לא תמיד ועדת הבחירות מצליחה לשים את ידה על זיופים או על ניסיונות כאלה, לעתים עושים זאת אזרחים מן השורה. מה שאנחנו גילינו היה בסביבות 120 קלפיות שיש בהם סימנים די ברורים לזיופים. גם הגשנו תלונה למשטרה לפני יומיים. לטובת מי היו החשדות לזיופים שאתם זיהיתם? זה לפי הסדר, הליכוד, ש"ס, יהדות התורה פחות, ובקלפי אחת כמה עשרות קולות רציניים שברור לגמרי גם מי עשה את זה לימין החדש. אתה לא סומך על ועדת הבחירות המרכזית? אני לא הכי סומך, יש לך ביקורת חריפה מאוד של השופטים על ועדת הבחירות המרכזית. לקח להם כמה חודשים טובים רק לספור, ותבין, הבאנו להם צילומים, שראה, חבר'ה, זה לא את הדבר, זה לא המסובך, אוקיי, בליכוד. ולקח להם, אז כולם יכולים לעשות טעויות, כולם יכולים להיות עם כל מיני רעיונות, זה לא מעניין. אתה כפעיל ליכוד לא סומך על ועדת הבחירות המרכזית? אני אומר ככה, דמוקרטיה שומרת על עצמה, מתי שכולם שומרים על כולם. סליחה. אנחנו עוסקים כאן בכוחו של הכל, הכל בקוף. אבל חווינו כאן במלוא העוצמה את כוחה של המילה, כוחה השלילי של המילה, וכוחה של המתקפה חסרת המעצורים שבאה לפתחנו, ואותה נאלצנו להדוף בימים האחרונים. לרבות אמירות חסרות כל שחר שמטילות דופי ביושרנו שלנו, ביושרו של הצוות המקצועי ושל הוועדה. גילינו שיש מטעם ברור בין הסיכוי שיש זיוף לבין א' אחוז הצבעה גבוה, כי הוסיפו מעטפות, ולבין העובדה שהקלפי לא הייתה מאוזנת מבחינת קואליציה ואופוזיציה. זאת אומרת, היו לפחות 1,300 קלפיות שבהן לא היה נציג אופוזיציה. יכולות להיות קלפיות שבהן יש רק לקואליציה נציגים. אנחנו משפצים. אם הם לא מגיעים, אז כן. אם נציג לא מגיע, אז יש בעיה. אבל זה כאן המקום של סיעות הכנסת לדאוג שהנציגים שלהם יגיעו לקלפי. מה קורה אם מישהו רוצה לצלם ומוציא את הטלפון הסלולרי שלו תוך כדי היום הזה או הספירה ואומר, אני מצלם? על פי החלטת השופט מלצר, יושב ראש הוועדה, מדובר במעשה באפשרות לביצוע עבירה פלילית. אסור לצלם. אסור לצלם, למעט שני אנשים שיכולים לצלם בקלפי. זה אך ורק מפקח מטעם ועדת הבחירות, סייר את הפיקוח שהקמנו, או מזכיר ועדת הקלפי, אם קיבלו יותר. נא לשבת, בבקשה, אנחנו רוצים להתחיל ולעמוד בזמנים. 204-609. ואנחנו מברכים אתכם להגיעכם לכנס מפקחי טוהר הבחירות. נא להכיר הסיירת. בראשון לציון התקיים השבוע תדרוך למפקחי טוהר הבחירות, סיירת שהקימה ועדת הבחירות לראשונה בתולדות המדינה כלקח מהבחירות הקודמות. כשאתם תגיעו לקלפיות גם במהלך הסיור בבוקר וגם בערב לצילום ספירת הקולות, אתם תראו כך. 3,000 איש ואישה שתפקידם לסייר במהלך היום בקלפיות ולצלם את ספירת הקולות בלילה. מה שהניע אותך להיות מפקחת זה בעיקר הכסף או אזרחות טובה? אני מניחה שיש פה אינטרס אישי שהוא קצת גובר על הלאומי, אבל כן. למה אתה רוצה להיות מפקח על תוך הבחירות? זה מעניין. זה לשמור על הזכות שלנו כמדינה דמוקרטית, שלא יהיה רמויות, ויבחר הנציג שאנחנו בוחרים, העם.
איך אפשר להיות בטוחים שהמפקחים יעשו את העבודה כמו שמצופה מהם? אז קודם כל, כל מפקח חותם על תצהיר מול עורך דין, שאין לו שום שייכות פוליטית לאף מפלגה, שהוא לא חבר מפלגה, שהוא לא נשלח מטעם מפלגה. יש לך אבל גם עמדה פוליטית משלך, לא? נכון, אני אשמור אותה לעצמי. ככה? כל התפקיד שלי זה למנוע את זה. הכנסה טובה? בין היתר, כן. כמה מקבלים ליום כזה אם אני רוצה להתעדר? 2,200. בהצלחה עם זה. ליום אחד? כן. זה הקטן הזה? כן. אתה יכול להפעיל? או אסור לך? אני יכול להפעיל אותה? לא? זה מצלמה סגורה ומערכת סגורה. גם כשהיא נאבדת, אז אי אפשר לפתוח אותה. כמו קופסה שחורה של מטוס. האם יושב ראש ועדת הבחירות יש חשש שיהיו גופים פוליטיים או גוף פוליטי שינסה לחבל בכוונה במהלך הבחירות כדי לטעון שהתוצאות לא לגיטימיות? אני רוצה לקוות שזה לא יקרה. בדרך כלל כשאני אומר שאני רוצה לקוות, אני פועל גם כדי שזה לא יקרה. יש לך מידע על מישהו, גורם שרוצה לעשות את זה? אין לי ידיעה קונקרטית, אבל יש לי משושים. מה הם אומרים? המשושים בינתיים לא מראים התארגנות כוללת, אבל פה ושם יש, נקרא לזה, יוזמות מקומיות כאלה ואחרות. לחבל בבחירות? אף אחד לא אומר שהוא רוצה לחבל, הוא רוצה לסייע. אני פועל בשיתוף עם המשטרה, קודם כל להיערך ולהתארגן לקראת אפשרות כזו של מישהו שאולי ירצה לעשות חבלה בבחירות. אני לא אתן לזה לקרות. אבל את לא בטוחה שתהיה סגירה הרמטית מפני זיופים? אתה יודע לומר, כשעושים מבצע כלשהו, אפילו ביטחוני, שאפשר לומר הרמטית שהוא בטוח ב-100%? לא. אז גם כאן, אני לא יכולה לומר ב-100%, שלא אני כן יכולה לומר שב-100% עשינו כאן את כל המאמצים האפשריים כדי לייצר חליפת הגנה רחבה מאוד. האם נצביר אופן אלקטרוני כמו מדינה מתקדמת ולא עם הצטלף האלה? רק אתמול פורסם מסמך רקע של מחקר המדע של הכנסת. שמדבר על כך שרק ב-17% מהמדינות בעולם יש חלק ממוחשב, לא את הכל אפילו. מה, לעד יהיו לנו הצטלף האלה? יכול להיות שזה לא כזה נורא. אם רוב מדינות העולם מצביעות כך עדיין, אז כנראה שיש סיבה. שמים בעצם את המתקנים לספירת פתקי ההצבעה. אלו המגשים. כאן יש את הציוד המשרדי שבעצם מאפשר למזכיר לעבוד. אלה לדוגמה השיפודים, מוציאים אותם, מכניסים מסביב, הם בעצם מייצרים את השיפודיה שבאמצעותה סופרים את הפתקים. בסוף בחירות זה פתק על שיפוד. פתק על שיפוד. פתק על שיפוד. ככה אתם קוראים את זה. מבחינתי בסוף סופרים פתקים ואלו הבחירות, מהצד הלוגיסטי לפחות. יש כמה ח"כים שהופכים לשיפוט בעצמם. ונקווה שיעבור בשלום ביום שלישי. מה קורה כשמבקשי מקלט מאפריקה שחיים בישראל התבקשו להיכנס לנעליים של מקבלי ההחלטות, אלה שמבקשים לגרש אותם מהארץ? בימים אלה מועלה המחזה קישטה, שאיבדה לתיאטרון כתבת הרווחה של עיתון הארץ, לי ירון. להצגת הבכורה הגיע גם חבר הכנסת אורן חזן, אחת הדמויות היותר שנויות במחלוקת במחזה. המפגש מאחורי הקלעים היה מעניין כמעט כמו ההצגה שעל הבמה. הכתבה של דנה הרמן. אנחנו לא מרחיקים פליטים. דובר בעבר שחלקם הביאו איתם גם טרור לארץ. זה ברור. אני לא מצליח להבין מה הם עושים פה. חברים, אני פותח את הישיבה, אנחנו גם בשידור, נא לשבת.
אני שמח, זה בעצם הישיבה הראשונה שלי. כי יושב ראש ועדת הפנים. אני שמח לראות שאנחנו בנושא שבאמת חשוב לציבור, עם עניין ציבורי רחב מאוד. וגם לפי שהשר כאן. אני מאוד שמח שבחרת לבוא. אדוני היושב-ראש, זו הזדמנות בשבילי לברך אותך. בישיבה הראשונה כיושב-ראש ועדת הפנים. לא, ברך אותך שבכל יום תהיה לך שמחה. ב-29 בינואר 2018 התכנסה ועדת הפנים של הכנסת לדון בסוגיה שבוערת לרוב הרחק מאולם המליאה, מדיניות ישראל בנושא מבקשי המקלט. וכמו בלא מעט ועדות בכנסת, גם הדיון הזה היה, איך נאמר, קרקסי כמיטב המסורת. לכל יפי הנפש, לא מתאים לכם, אתם מוזמנים לעזוב ביחד איתם. חברי הכנסת, לא חשוב מאיזה מחנה, גילמו את תפקידם כמצופה, והקהל ביציע הריע. ואם יסתבר שהם לא פליטים, קישטה. יותר משנה וחצי אחר כך הופך כבר פרוטוקול הוועדה להצגה של ממש קישטה. בשבועות האחרונים תפס תאוצה קמפיין סיוע למסתננים. מה לא נאמר? עם שחקנים ותפאורה ומנחם בגין אחד שמשגיח. וכן יש טוויסט חשוב בעלילה, שכן את חברי הכנסת עצמם מגלמים מבקשי מקלט מסודן ואריטריה. מה לא נאמר על מדינתנו ועל ממשלתנו? ההשוואה לנאצים, גזענים, שולחים אותם לא מותם. זה היה דיון מאוד מאוד סוער ואמוציונלי, ואפשר להגיד גם קצת מצחיק. כשקראתי את הפרוטוקול הזה, לא יכולתי להתעלם מזה שזה פשוט חומר דרמטי וקומי יותר טוב מהרבה מהמחזות שאני קראתי בחיי, והחלטתי שפשוט חייבים להמחיז אותו ולהעלות אותו על הבמה. לי ירון, כתבת הרווחה של עיתון הארץ, שסיקרה את התנהלות הוועדה בכנסת, זיהתה את הפוטנציאל הטרגי-קומי של הדיונים, והחליטה עם השותף שלה לכתיבה אילי זוזובסקי, סטודנט לקולנוע וספרות באוניברסיטת הרווארד, להפוך את 150 עמודי הפרוטוקול למחזה מהודק. השקר הראשון שצריך לנפץ אותו הוא שמדובר במסתננים, ולא בפליטים. אנחנו נשאיר את הפליטים ואנחנו נחזיר את המסתננים. סבא רבא שלי היה פליט, הוא בעצם אחד הניצולים היחידים של האונייה סטרומה. וההצגה הזאת במובן מסוים מבחינתי היא הצוואה שלו. אז חומרים היו בשפע, עכשיו נותר היה רק ללהק את הדמויות הראשיות. שר הפנים אריה דרעי וחברי הכנסת יואב קיש. תודה רבה. מיכל רוזין ואורן חזן. יור בית שימוז הייתי נותן לך להיות. וכדי לייצג את הצד הנוסף בסיפור הזה, מוכרז גם תפקיד מפתח, תושב דרום תל אביב. אני מאחל לך בהצלחה, ושלא נמשיך לדון בוועדה בסיפור הזה שהוא התפטר. בעזרת השם. נפגשתי עם עשרות אנשים, זאת ככה למצוא את האנשים שהכי הכי מתאימים. והחבר'ה האלה היו גם הכי נלווים, והתעניינו בזה, ורצו להגיד משהו לקהל הישראלי, וחלק מהם אף פעם לא שיחקו, וגם חלק מהם, אפילו רובם, לא ראו אף פעם תיאטרון. יצאו מרצון למדינה שלישית ולארץ המוצאם. הבחירה להכניס את מבקשי המקלט עצמם לנעליים של מקבלי ההחלטות, אותם נציגי ציבור שחורצים את גורלם, טוענת את העלילה המציאותית כל כך, אבסורדית ככל שתהיה, בלא מעט חומרי בעירה. מיכל רוזן, את תצאי החוצה, אני אומר לך. אני אומר לך, אני בא עם דרום סודן, שזה סודן. עליתי לארץ כשהייתי בגיל 8. אני הגעתי מאריתריאה. כאילו ברחתי מאריתריאה, ואז בסודן, מסודן למצרים, במצרים לסיני. אז הגעתי לישראל ודרך המצרים. נולדתי בדארפור, מהסודן. אני נולדתי בארץ וגדלתי בארץ. למדתי בבית ספר עברי, גם עשיתי צבא, השתחררתי לפני שנה. אז כן, המעמד שלי טיפה שונה משל האחרים, אבל אולי זה לא אותו שם, אבל אני הייתי ילדה למאגרת עבודה. את באים להטיף לנו על מוסר יהודי? לתפקיד הראשי בהצגה נבחר מייקל אפוורקי, בן 29. הוא נכנס לנעליו של יושב ראש הוועדה, חבר הכנסת יואב קיש. הוא ברח מאריתריאה לפני 9 שנים, והגיע לישראל דרך מצרים עם אשתו, שהייתה אז בהיריון. יש לי שתי ילדים, ואז 16 שעות, 17 שעות ביום, אז לא רואה אותם יום-יום.
רואה אותם בימים שאני חופש, נגיד שאני לא עובד בשבוע, פעם בשבוע. את היממה שלו הוא מחלק בין עמותת קו לעובד, שם הוא מועסק עם תורגמן מטיגרית לעברית, לבין עבודה בבית החולים השיקומי רעות, שם הוא משמש כוח עזר במחלקה לשיקום נשימתי. שלחנו חולה לבית חולים, צריך לסדר מיטה בחדר 8. בסדר, טוב. כן, מייקל הוא גם בעל הניסיון המקצועי הרב ביותר ביחס לחבריו להצגה, ויש כבר מי שמזהה אותו ברחוב אחרי התפקיד שגילם בעיר מקלט, סדרת הדרמה של יס. מה שלומך, ירמי? בסדר. מי זה אימן קבאי? מלא תגובות מקבל ממשפחות, וכולם אומרים כל הכבוד, ואנחנו חוזרים הביתה, רואים אותך במסך, ובבוקר בו רואים אותך שביותר מטפל. מה חושבים עליך והוא לא נכון? א', חושבים שאני הגעתי לפה להתפרנס. זה לא נכון. שחושבים אליי שאני, לא יודע, רוצח, אונס. כולי בן אדם, יש לי לב, יש לי הרגשה, כמו כל בן אדם, ולא מסוגל לעשות דברים רעים. אין בדרום סודן נבחרת כדורסל? יש. נו, ומה? להצגת הבחורה שהייתה בחודש שעבר, הזמינו הבימאים של קישטה את חברי הכנסת האמיתיים שמחכבים בעלילה הקומית-טרגית הזאת. שניים מהם הרימו את הכפפה. חבר הכנסת לשעבר אורן חזן וחברת הכנסת מיכל רוזין, שמעניקה לנו היום פרשנות אומנותית. טוב, זה היה מביך. אני חייבת לומר, זה היה מביך. היא גם עשתה אותי כזה. תצא על איחור, תל אביב. פקקים, חנייה, מסתממים, הכל ביחד. אני חושבת שההצגה הייתה כאילו קומדיה על שתי הצדדים, גם על הימין וגם על השמאל. אבל עובדה שהממשלה, ממשלת הליכוד, לא ממשלת מרץ, לא מחסירה אותם, למה? אם פוליטיקאים יראו את זה, זה ייתן להם קצת פרופורציות לאיך הם נראים מבחוץ. וזה שזה סאטירה, שוב, וצחקתי על עצמי. מעולה, זה הכוונה. צחקתי וזה גם הביך אותי, וגם איזשהו שלב אחת מאחוריי כזה אמרה לי, מדהימה. הצגה היא מגניבה, היא טובה. הכנסת זה בכלל קרקס. יש שם דמויות הזויות, לא יודע. אני מגן עלייך היטב. טוב, עוד פעם אחת אנחנו נמשיך את הדיון הזה, תהיי בחוץ. אז לא יהיה בחוץ. אז בבקשה, אני קורא לך לסדר פעם שלישית, מיכל רוזין, תוציאו אותך. מה יהיה? על מה? תוציאו אותך, בבקשה. אתה רוצה גורם מעצה? רק תגיד, יודעת, אני אקור להשיב על האמירה. מרגיש ישראלי? גדלתי פה בארץ. יש לי המון חברים ישראלים, ואני מכיר את התרבות הישראלי, ואני אוהב את התרבות הישראלי. סני קאמל היום בן 20 הגיע לישראל עם אביו כשהיה בן 8, אחרי שהשניים נמלטו מדרום סודן. לפני שנתיים אביו גורש מישראל בחזרה לארצו. ולא הספקתי אפילו להיפרד ממנו, אני והאחים שלי. משפט אחרון שאמרתי לו, שהוא אמר לי, אנחנו ניפגש שוב. זהו, זה היה קשה. סני, שלמד בבית הספר ביאליק רוגוזין, משחק היום כדורסל בנבחרת הבוגרים של מכבי דימונה, ומתפרנס כטבח באחת מהמסעדות של השף אייל שני. מה שההצגה הזו עושה, שנותנת לך להבין מי אנחנו, ומה באמת אנשים בכנסת חושבים כלפינו, ובאמת לא אכפת להם, לא אכפת להם האנושיות. מה שאתה מדבר עליו זה מעגי עבודה. ואני לא כאילו באתי לעבוד. כן, דיברנו על זה גם ביום שישי, אני לא יודע, אנחנו צריכים לבדוק את זה. אגב, אתה קיבלת הכרה כפליט? לא. למה לא? כי המדינה עדיין לא בדקה את זה. הדבר הכי חשוב לי בינתיים, שיבדקו את הבקשה של כל מבקשי מקלט, ושידאגו, כאילו, שיבינו את המצב שגרם לנו להיות פה. בוא נעשה עסק. אני אבוא איתך. אוקיי. אני רוצה לראות לה. יכול להיות שאתה לא זכאי. לא קיבלת כי אתה לא זכאי, או כי... לא בדקו את זה. תמר זנדברג, מכחישת שואה? בושה! בושה, מכחישת שואה? תתביישי! אין לך גבולות? אתה נותן לפושטקין הזאת להכחיש שואה? מה שלומך, יאסר? אני בסדר. מתרגש? כן, מאוד. יאסר עבדאללה, שמגלם את שר הפנים אריה דרעי, נולד בדרום דרפור לפני 34 שנים, והגיע לישראל כמבקש מקלט ב-2011, אחרי שנחטף ועבר עינויים קשים בגבול סיני. קשרו אותנו בשרשריות,
כל פעם שמתחילנו, מרביסו לנו מהבוקר עד הלילה. ושרפו לנו את כל הגפים בפלסטיק כזה. משריפת אש. גם נשבר לי ידיים גם פה. בימים הוא פועל בניין, בלילות הוא כותב בלי סוף. מהטקסטים שלו כבר יצאו שני מחזות. איך זה להיות על הבמה? יפה מאוד. לא יודע לי זה יהיה ככה, זה... כי אני מרגיש כל כך... זה המקום שיחיד שאני מרגיש נוח של לעמוד עליו. זה כאילו ממלא חלל אצלי, כאילו משהו חסר, ושאני משחקת, ושאני על במה, ושאני קוראת טקסטים. זה פשוט ממלא אותי, זה עושה לי טוב. אני חושבת שמה שמתנהל פה לאורך כמעט עשור זה מצעד האיוולת. ונדי יבואה, בת 24, הצעירה בחבורה, בעל תקן נציגת השמאל היחידה בהצגה, נחשבה פה עד גיל 21 לשוהה שלא כדין. יש אבא בתמונה? יש לי אבא, כן. יום, אלה לי הדמעות, רק מי לחשוב על זה. כן, יש לי אבא. את בקשר איתו? אוי, נו מה. סורי. הכל גרוע, הכל יקר, הכל משחת. פתאום אתם דואגים למסתננים שישארו במדינה כל כך גרוע? כן. אני מחדש לו שתי דקות מראשיתו. החלום שלי. כן. החלום שלי להרגיש חופשי. להרגיש חופשי. להרגיש שיש לי מקום, יש לי בסיס ש... שאני יודע שלא יגידו לי מחר, אתה מגורש. בסוף הציבור הישראלי הצביע ברגליים נגד הגירוש, הצביע ברגליים נגד חולות. אני לא אגיד שכולם ילכו עכשיו להיאבק, שהם יישארו, אבל היה, אני חושבת שהציבור הישראלי הוכיח את עצמו כן כמוסרי וערכי. אתה עושה לך חשק להיות חברת כנסת? האמת שכן, אני זוכרת שהייתי בבית ספר, בתיכון, ואמרו לי, ונדי, את נורא ורבלית, את נורא עקשנית, לכי על זה, תהיי חברת כנסת, תנסי יום אחד. אמרתי עצמי, וואלה, כן, רציתי לנהל להיות חברת כנסת, אם זה לא משחק. הישיבה סגורה. המושג בית עבור רובנו פירושו בראש ובראשונה חלקת אלוהים קטנה, רצוי על קרקע בטוחה ויציבה. אבל יש שבחרו לקבוע את ביתם ביחטה או בסירה שצפות על פני המים. אמיר גרה פגש את הישראלים שמטעמים של חיסכון כלכלי או מאהבה ויצר הרפתקאות, העתיקו את מגוריהם לאחת המרינות של חופי ישראל. הנה קולות הימאים. Where the wind blows when this day is done. מכינה קפה, יוצאת החוצה, שקט, אוויר ככה נעים. למרינה יש סאונד, חבלים קצת מתנגשים בתורן, גלים, המים ששומעים אותם. Tomorrow's a new day for everyone. ככה מתחילה את היום, לא זה הולך להם. אי אפשר לנצח את זה. יובל אלרועי בת 27 חיה את החלום. היא מתגוררת בסחירות כבר שנה שלמה על יחטה קטנטנה, 10 מטרים אורכה ושני מטרים רוחבה. טוב, ברוכים הבאים לשכונה שלי. היא משלמת לחודש 1,400 שקלים בלבד, המכסים בדיוק את עלות ההגינה, החשמל והמים, ומאושרת עד הגג. יאללה, בואו. בלי נעליים, הכי טוב. לא ענק. זה לא ענק, וזה נהדר לבן אדם אחד. אני מבסוטה. פעם ראשונה שיש לי מין מרחב שהוא שלי, וזה ממש מגניב לסדר את הדברים שלי, איך שנוח לי ואיך שבא לי. אז זה מגירת סכום יש לנו פה, מגירת צלחות כוסות, סירים. איי, זאת המיטה, אחת הכי נוחות פה
פה במרינה. אני מתה עליה, השנה פה מעולה. קצת כמו תינוק שאימא שלו לוקחת אותו ומנענעת אותו, אז אני פה ישנה קצת זוזות, ככה נרדמת יותר טוב. יש לי את כל הסאונד של המרינה, מתה על זה. את מתקלחת כאן. כן, אבל שתדע לך שעכשיו בקיץ אני מאוד נהנית להתקלח ברציף. אני בקושי מתקלחת פה. רק נדמה לי שלוקח פה שעות למים לרתוח. אנחנו ממש נגלה. לא טיפה. ידעתי שיהיה זמנים שהם לא פשוטים, וידעתי שיהיה לפעמים בודד, כי אני מאוד רגילה להיות עם אנשים. וזה היה בזה משהו שקצת מפחיד, אבל יחד עם זאת הוא היה מאוד מסקרן. אנחנו אנשים שזזנו הרבה בחיים, מהרבה מדינות, בין שוודיה לדרום אפריקה ולפה. היה לנו בתים מאוד גדולים שהיו שלנו, עם בריכה פרטית בחוץ, אז אנחנו מבינים את החיים האלו. ולא מביא איזשהו יותר עושר. בגיל 50 החליטו צדף ושמוליק לממש חלום ישן. הם עזבו את העיר, את בתי הבטון ואת העשן, עשו קורס סקיפרים, לקחו את ילד הזקונים, מעט בגדים וכלי מטבח, ועברו לגור על הים. אז שלום. צדף. כן. מה זה השם הזה, צדף? צדף זה שם מיוחד שבוחרים שרוצים לתאר את עצמנו במים, וזה מה שקרה. בוא תכירו. בוא תכיר מה זה להיות בתוך הקופסה. שלא כל האנשים יכולים להתרגל לזה. הרבה פעמים הדבר הראשון שבחורה מסתכלת זה כמה שיש יש לה, כמה מטרים, כמה ספייס יש לה לעשות את הדברים שלה, וזה בטח לא הספייס. סירים, אוכל, פח, הכל אותו דבר, פשוט הרבה יותר מצומצם. המדפים שיש פה, רוב האנשים יגידו שזה לא מספיק להם. בטוח שזה לא מספיק. ולי זה מספיק מעל ומעבר, ועדיין אני חושבת שהמסתי יותר מדי. יש לי פה כפוליות על כל מיני דברים שאני צריכה להעיף. אבל בגלל שיש מקום, אז נוח להשאיר את זה ככה. צדף ושמולי קנו יכטה יד שנייה ב-200,000 שקלים, 14 מטרים אורכה ורוחבה 4.5 מטרים. בעבור רובנו שרגילים לגור בדירה, מדובר בקושי בקופסת גפרורים צפה. כמה קשה ללמוד לוותר. אתה יודע מה? זה תלוי במה עוברים בחיים. כשעוברים כל מיני דברים בחיים שלפעמים מוריד אותך עד למטה, אתה פתאום מבין שכל הדברים האלו לא נותן לך כלום. אנחנו עברנו שוד מאוד אלים בדרום אפריקה. זה טלטל לי את החיים כי אני הרגשתי, זה קשה לי המשפט שאני אגיד עכשיו, הרגשתי שמישהו אנס אותי בתוך המרחב האישי שלי. כאילו פתאום הבנתי שהחיים הוא לא תמימים. הפלגות, שנהיה בים כמה שיותר, ורוח טובה. בואו נעלה מפרשים. גל ישר הוא הבעלים הגאה של מיירון. יכטה חדשה מתגם בווריה 37. וילה, לעומת הסירה של יובל, ומחירה כמו ג'יפ יקר, סביב 200,000 אירו. שם המשחק זה רוגע. מקבלים שלווה אולטימטיבית בים. לא בנוי לכולם. יש אנשים שהרגישות שלהם היא כזאת, שהם רק יישבו פה וכבר הרגישו אי נוחות. ויש אנשים שזה פשוט, פה אני נרגע. כל הבירות וכל מה שצריך. תנור, קיריים, חדר נוסף. האמת, כל החכות שלנו פה, כי אנחנו מאוד אוהבים לצאת ולדוג. יש פה שירותים, חדר שינה, גדול, מרווח. היית שוקל לבוא לגור על המים? פה עושים פגישות עסקים ונפגשים עם חברים ויוצאים לים, זה פאן. אם אני אחיה פה כל הזמן, זה קלקל לי את החוויה. כפי שאמר גל, הסיפור הזה לא מתאים לכל אחד, וודאי לא בעבורי. בחצי שעה הראשונה של ההפלגה, עוד הייתי שיקור מניצחון על הגלים. איך אתה מרגיש סופר? אחלה, סבבה לגמרי. כן, אם נרצה, יובל דואגת לך, מחזיקת ההגה היטב. אלא שהים גיליתי הוא מקום לא צפוי. כיוון הרוח השתנה, והגלים הפכו במהירות גבוהים, ומה שהתחיל כחגיגה, הפך לסיוט. אמיר, אתה לא מרגיש טוב, אה?
רואים עליך שנשפחת. אבל התחושה קשה. כשאני מדבר איתך זה מרגיז אותך עכשיו. רק תשתוק, הוא אומר. רק תשתוק. תשתוק ותן לי למות בשקט. בדיוק. אוי. אוי. נראה לי שאנחנו נשאיר אותו פה ונחזור לאסוף אותו אחרי צהריים. ב-2014 נכנס לתוקפו מס העשירים של יאיר לפיד בתקופה שבה היה שר האוצר. המס בשיעור 15% הוטל על מוצרי יוקרה ובהם יכטות ומטוסים פרטיים. מס למפרע על כל מי שמחזיק יכטה, לא משנה מה מחירה, חדשה או ישנה, ואם הרוכש עשיר או עני. רוב כלי השייט שאתה רואה פה במרינה הם כלי שייט שנעים בין, נקרא לזה, 200,000 שקל ל-2 מיליון שקל פלוס מינוס. ב-50% מהלקוחות שרוכשים את היכטה בשותפות, לפעמים 2, 3, 4 אנשים, זה מוריד את עלות הרכישה, זה מוריד את עלות ההחזקה, וכמובן לא חייבים לרכוש כלי שייט חדש. יובל, מה את קוראת? בנושא שקשורים אליהם מפרסנות. ימאות, מפרסנות. כל הזמן צריכה ללמוד יותר ויותר. לא רומני. לא. מה היית רוצה להביא לפה שאין לך? חברה שלי. יש לנו עוד נושא איתנו, עוד חבר. שזה... נושא הסמוי. בדיוק, זה הכלב שלנו. שלום. הוא נולד עיוור. איך הוא מסתדר בים? הוא לא מסתדר, האמת הוא נפל פעמיים במים, אבל הוא יודע לשחות, אז פשוט הצלנו אותו, אבל אנחנו הרבה יותר זהירים. קוראים לו? קוראים לו סטיבי וונדר. מה יש בארון הזה? בארון הזה? אוי, זה הארון הלא בריא. הלא בריא. זה הארון הנכדים. במבה. במבה, כן. בא עם חיבוק. שלום, שי סיונה. את עכשיו בגן? את ילדה גדולה? כאילו, זה נותן לך איזה מחשבה מה אתה רוצה לחפש את עצמך בחיים? זה מספיק לי לגור על יכטה. זה כאילו, אני לא צריך מקום גדול מדי. לא יקר מדי. זה מה שעושה לי שמחה לגור ביכטה. השתנה בו משהו בשנה הזאת, לדעתך? יותר קבלה, יותר ביטחון. הוא כאילו מתחבר יותר ויותר, נראה לי, לחופש שיש בתוכו. פתאום הוא רואה שזה לא דבר מפריד כל כך. מה החלום? חלום? כן. Okay. לחיות את הרגע ולהיות בשמחה כל הזמנים, האיש הכי חשוב לי בחיים. עוד 10 שנים, כשתסתכלי קדימה, איפה את רואה את עצמך? אני מקווה שאני אהיה עם איזושהי סירת פרס, עם עוגן, זרוק כבר תקופה מול איזה אי בודד, וכנראה עם איזה בירה קרה ביד, ואחרי שעשיתי איזה כמה צלילות, ואולי עוד שבוע נעבור לאי בודד אחר. ועכשיו לאהבה מסוכנת. זוג הטיגריסים, קפלה ועוצמה שמם, מנהלים מערכת יחסים סוערת, מלאת אהבה, אבל גם אלימות. המטפלים עוקבים בדריכות וחוששים מקרבות החתולים הענקיים, אבל גם מקווים לדור חדש לטורפים הנדירים שהולכים ונעלמים מהעולם. פינת חי של גיא קוטב יצא השבוע להציץ אל הרומנטיקה של טורפי העל. קפלה ועוצמה מנהלים זוגיות סוערת. אצל טיגריסים, אהבה מסוכנת. כמובן שבפעמים הראשונות ששמנו אותם ביחד הם רבו עד כמעט המוות, כי זה מה שהם עושים כשהם פוגשים אחד את השני, לא למטרות זיווג, הם ינסו להרוג אחד את השני.
טיגריסים כשהם רבים, הם נעמדים על הרגליים האחוריות ורבים עם הכפות ידיים הקדמיות עד שהחזק תופס את החלש מהצוואר. אז הם תמיד ייפצעו בכפות הידיים שלהם, בצוואר, בבטן ובפנים. כשאנחנו מלמדים אותם לעמוד על הסורגים, אז אנחנו בעצם מרגילים אותם לזה שאנחנו רואים את כל האזורים שאנחנו צופים שייפגעו. המטרה זה לטפל בהם רפואית או לראות אותם מקרוב בלי צורך פיזית להרדים אותם, כי להרדים אותם זה מסוכן להם ומסוכן לנו. לפני כמה חודשים היו שני מקרים באנגליה בגני חיות שחיברו טיגריסים ביחד, והם רבו, ובשני המקרים הזכר הרג את הנקבה. הדרך לרומנטיקה של טיגריסים ארוכה. החזיקי אותי לפני שפה, אני גבר חי בעולם הגדול. אנחנו נותנים להם להריח אחד את השני, כי הם בעלי חיים מאוד טריטוריאליים, אז אנחנו נותנים להם לתקשר דרך השתן. בונים את התהליך הזה לאורך חודשים שאנחנו נותנים להם לראות אחד את השני דרך סורגים ולהתחכך אחד בשני דרך סורגים. היה מאוד קשה בהתחלה, היו לנו הרבה ריבים, היינו צריכים לטפל בהרבה פציעות, ועכשיו הם קשה מאוד להפריד ביניהם. כל בוקר כשאנחנו מחברים אותם מחדש, אז הם מאוד שמחים לראות אחד את השני, מתנשקים, מתחבקים. עוצמה. אשתי כל הזמן אומרת לי, אתה אוהב את עוצמה יותר מאשר אותי. המטפלים בתנ"ך תולים תקוות רבות בזוגיות של הטיגריסים הירושלמים ועוקבים בחרדה אחר מצב היחסים. ראיתי כבר אותך הולכת במסדרונות נפשי. קפלה הגיע אלינו במיוחד מדבלין לפני 3 שנים, כי הוא הכי מתאים גנטית להתרבות עם עוצמה, וההמשך זה לחכות שיהיו לנו צאצאים מהם. עתידו של המין מונח על כתפיהם המפוספסות של כמה עשרות זוגות בעולם. לא שורד בגללנו, בגלל בני האדם. צדים אותו, העצמות שלו שוות מאות אלפי דולרים בשוק התרופות הסיני, ושמן דקלים שווה הרבה כסף לחקלאים, אז לאט לאט מעלימים להם את שטחי המחיה, והם צריכים שטחים גדולים. הטיגריסים יחידאים, חיים לבד בטבע, ציידים שקטים. קפלה מסתתר בסבך, מביט באורחים עם המצלמות. מבחינתו, כולנו טרף פוטנציאלי. הם הכי מסוכנים וגדולים, ואנחנו הכי נזהרים שלא יקרה טעויות, כי טעויות איתם אין דרך חזרה. נפלתי וקמתי הפעם, אני לא מוותר. החתולה הגדולה, עוצממי, אוהבת את הטיגריס שלה. קפלה עליו. שמח על מה שהיה, עוד יום עובר. לא, אני לא רוצה דבר מלבד, לשים את הצרות בצד. לא, אני לא רוצה להיות לבד, תשאר איתי הלילה. ראש הממשלה השביעי של מדינת ישראל, יצחק שמיר, כיהן בתפקידו 7 שנים, לא פחות, אבל בניגוד לראשי ממשלה אחרים, הנצחתו איננה זוכה לבולטות. קרוביו של שמיר וחבריו שוחחו עם כתבנו יואב קרקובסקי, והאירו מחדש את דמותו של המנהיג שאולי נוטים לשכוח. הנה קטע מהכתבה שתשודר מחר במהדורת חדשות השבת. ציפיתי אולי מהמדינה שתכבד את מנהיגיה. פרס ישראל על מפעל חיים, תרומה מיוחדת לחברה, מוענק למר יצחק שמיר. כדי שמישהו יהיה מונצח היום בימינו, צריך שיהיו לו יחסי ציבור. זאת אומרת, צריך שיהיה מישהו שילחם על כך, מישהו שיזכיר את זה. יכול להיות שזה אשמתי גם, או אשמת המשפחה. אנחנו, כשאבי נפטר, אמרנו, איך מנציחים אותו? לצערנו, למדנו על בשרנו, שאם לא פועלים, זה לא קורה. וכאמור, הכתבה המלאה מחר בערב. אנחנו לפני סיום, כרגיל, עם התחזית שמביאה שרון וקסלר. התחזית בחסות
דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר. קנדי רפידו, מכונת כביסה עם צג חכם, שליטה בווי-פיי ופתח נוח. קנדי. ערב טוב ירון ושבת שלום לכם, איזה כיף שאפשר לדבר בימים הקרובים על טפטוף וגשם מקומי, הכל נשמע כבר קצת יותר מרענן. אז בואו נתחיל קודם כל במקום אחר בעולם בספרד, תראו מה קורה בדרום מזרח ספרד, יש שם שיטפונות מאוד קשים שנמשכים כבר יומיים, בעקבות השיטפונות האלה שלושה בני אדם נהרגו בגלל שהמכוניות שלהם פשוט נסחפו, מאות אנשים פונו מהשיטפונות האלה, וההוראה שלה מהשלטונות זה פשוט אל תצאו מהבתים. מסוכן מדי להסתובב בחוץ, עדיין לא רואים את הסוף לדבר הזה. אחרי שראינו את זה נתנחם במה שיש אצלנו, ובואו נחזור לטמפרטורות אצלנו. הלילה יכול להיות אפילו טפטוף, בעיקר בצפון ולאורך מישור חוף. 19 מעלות בערים, 22-24 לאורך מישור חוף, 22 בצפון הנגב, 25 מעלות באילת. מחר רוחות לא תהיינה מאוד חזקות, מערביות, צפוניות מערביות, 15-20 קילומטרים בשעה. הים התיכון מעט יותר גבוה, מטר אחד 30 סנטימטרים, טמפרטורות המים מחר בים התיכון 29 מעלות. הנה מה שצפו לנו מחר, אמרנו טפטופים, גם הלילה, אבל גם מחר בשעות הבוקר, גם בצפון, גם לאורך מישור חוף, לגמרי אפשרי. הנה הטמפרטורות למחר, זה אחרי ירידה באופן יחסי להיום, 27 עד 28 מעלות בערים, לאורך מישור חוף 28 עד 30, בצפון הנגב 31, באילת 37 מעלות, והתשקיף שלנו לגמרי אופטימי. הזמנו מחר, סיכוי לטפטופים, ראשון זה כבר ממש יום של גשם מקומי בצפון הארץ ומרכזה, גשם שיכול להיות אפילו חזק, לא בכל מקום, אבל ירד במספר מקומות. יום שני, עלייה בטמפרטורות, בשעות הבוקר יש עדיין סיכוי להתפטפים. שלישי, יום הבחירות חברים, מזג אוויר מושלם, עלייה קלה בטמפרטורות, אין סיבה לא ללכת לבחור. רביעי כבר נעשה קצת חם מהרגיל. עד כאן ושבת שלום. התחזית בחסות דיבני סנטר, המרכז לעיצוב כל הבית. דיבני סנטר. קנדי רפידו, מכונת כביסה עם צג חכם, שליטה בווי-פיי ופתח נוח. קנדי. אנחנו סיימנו מחר ב-18:30 בערב, משדר מיוחד בהגשתו של דוב גילהר, ישראל בוחרת. ראשי המפלגות באים לראיון באולפן. ב-8 בערב, חדשות השבת עם מיכל רבינוביץ', וב-9, כרגיל, רואים עולם. עם יעקב אחימאיר. תודה רבה לכם על הצפייה, שבת שלום, וביום שלישי, הצבעה מוצלחת. לילה טוב.